שלום לכולם. אז התחלנו לדבר על כיתוב ועל איך האור מתנדנד כשהוא מתקדם, איך השדה מתנדנד כשהוא מתקדם, הוא מתנדנד בכיוון X, מתנדנד בכיוון Y, מתנדנד בעיגול, באליפסה, ודיברנו על הכיתובים השונים שיכולים להיות. למשל, דיברנו על... איזה כיף. דיברנו על כיתוב לינארי, למשל, ב-45 מעלות, דיברנו על כיתוב אליפטי כלשהו, והצגנו את זה, זה X, זה EY, זה EX, זה EY, אמרנו ש-EX שווה לאיזשהו A כפול EI, A, C, X, ו-EY שווה ל-AY, E, I, C, Y, והיחס בין AX ל-AY אומר מה הזווית שלי, והיחס בין PX ל-PY אומר האם אני לינארי או עיגול. אוקיי? אם PX שווה ל-PY אני מקבל פולריזציה לינארית, ואם PX שונה מ-PY שווה ל-Pi חלקי 2, אז מקבלים מעגלים ממש. אוקיי? זוכרת? כן. יופי. ואז אמרנו שכל בעצם מערכת אופטית, אני יכול להגדיר שעושה איזושהי מניפולציה על הוקטור הזה. אוקיי? וקראנו לוקטור, למטריצות האלה, מטריצות ג'ונס, ואלה וקטורי ג'ונס, ג'ונס מטריקס. ג'ונס מטריקס. וזאת שיטה נוחה בשביל לתאר מערכות שונות, כי תחשבי על זה, אם את יודעת מה המערכת הזאת עושה. ואת יודעת מה המערכת הזאת עושה. ואת יודעת מה המערכת הזאת עושה, את פשוט מכפילה אותם, ואת יודעת מה יוצא ביציאה. אוקיי? שזה נחמד, וראינו איך משתמשים בזה בבים ספליטר, לא בבים ספליטר, סליחה, בווייב פלייט, בפולורייזר, ראינו את כל הדברים האלה, והשתמשנו בזה אפילו בשביל להבין מה קורה כשאני מכניס אות גל לינארי או שדה לינארי, ויש לי את המולקולות שמסתובבות לאט לאט. אוקיי? ב-LCD. אוקיי? לימדנו על LCD, על ה-Liquid Crystal Display, ואמרנו שיש להם את המולקולה הזאת שהולכת ומסתובבת לאט לאט, וראינו שאני לוקח את המטריצות האלה, ואני מעלה בחזקת N, ואני עושה אותם המון פעמים, ובעצם מה שזה אומר, זה אומר בעצם שהאור שנכנס בכיתוב הזה, יוצא בכיתוב הזה, ולא משנה מה האורך גל שלו. ראינו שזה פשוט עוקב אחרי הכיתוב. בצורה דיאבטית הוא פשוט הולך בדרך. דרך אגב, זה גם מעניין, כי מה, אנחנו מכירים את זה ממקום נוסף. זה קשור לזה, זה קשור למצב, ואני יכול להראות לכם את זה, אתם יודעים, אולי אני אפילו אתן לכם את זה שאלה למבחן, שאם לוקחים פולורייזר אחד בכיוון X, שמעביר רק אור בכיוון X, ואז אני לוקח עוד פולורייזר רק בכיוון Y, אז מה אני אסתכל, ואני אסתכל דרכה, מה אני אראה? אפס. נכון, חושך. כי זה אותם את כל מה שבכיוון X, וזה אותם את כל מה שבכיוון Y, אז שום דבר לא עובר, נכון? אבל עכשיו, מה יקרה אם אני אשים ביניהם פולורייזר בכיוון 45 מעלות? אתה תראה אור, מעט. זה Y. כן, אנחנו נראה אור, אבל רב מאור בערך. בסדר, אבל זה מוזר, כי אני עדיין יש לי את ה-X וה-Y, שזה אמור לבלוע את כל מה שב-X, זה אמור לבלוע את כל מה שב-Y, זה אמור לבלוע את כל מה שב-45 מעלות, הוספתי עוד משהו שבולע, 50%, ובמקום, והיה לי חושך לפני זה, ועכשיו יש לי אור. אם במקום לשים 45 מעלות, אני אשים פה את ה-X, למשל, פה את ה-Y, ופה אני אשים אוסף אינסופי של פולורייזרים, שכל אחד בזווית קטנה, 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 שונה מהזה זה שלפניו, אז כל האור, כל האור יעבור. וזה כמו זה כאילו? כן, כן. ואפשר לראות את זה בדיוק בדרך שאנחנו עשינו, הפיתוח שעשינו עכשיו, לוקחים מטריצה, אבל במקום לקחת וייב פלייט, לוקחים פולורייזר, מעלים את זה, עושים מטריצה ציבוב, ועוד מטריצה ציבוב, מעלים בחזקת N ומקבלים את זה. רגע, השני שסרטטת הוא זה שלא כתוב עליו X או Y, אז מה הכיוון שלו? שנייה. אז יש לי פה
מצליח לי. יש לי פה N פולורייזרים, בזווית תטא N שווה N כפול, סליחה, שווה ל-N כפול דלתא תטא. ו-N כפול דלתא תטא שווה לפי חלקי 2. סבבה? יופי. טוב. אוקיי. Something is seriously wrong אצלך ב... מה? משהו לא טוב ב... במערכת שמע שלך. טוב, אז אני אשתיק אותך. יש פה עוד מישהו שאני צריך להעביר ל... מיוט. אני לא יכול לעשות מיוט. אוקיי, בסדר. טוב, זה המטריצות ג'ונס. זה די סטרייט פורוורד, כל הפיתוח הזה שעשיתי, זה לא משהו שבאמת מרגש במיוחד. והבעיה העיקרית זה שהוא לא נותן אינטואיציה. זאת אומרת, אוקיי, ראינו מה עושה wave plate כשאני שם אותו ב-45 מעלות ומכניס אור בכיוון X, ראינו מה הוא עושה אם זה half wave plate, או אז הוא מעביר את זה מ-X ל-Y, ואם זה quarter wave plate, אז ראינו שהוא מעביר מ-X למעגלי, וממעגלי ל-X, כל זה ראינו בעזרת מטריצות ג'ונס, אוקיי? ואז כרך, זה היה 1, 0, 0, I, זה היה... מעגלי. כן. לא, זה היה... ה-quarter wave plate, ככה הוא נראה, quarter wave plate. אוקיי, ואז אני מכפיל את זה ב... אני מכפיל את זה נגיד ב-1-1, אני מקבל 1i, אוקיי? בסדר. אז ראינו את כל הדברים האלה, אבל מה קורה אם אני שם את זה בזווית של 25 מעלות? ומה קורה אם במקום לקבל באינפוט, פולריזציה או כיתוב שאנחנו מכירים, שאנחנו יכולים לדבר עליו, יש לי איזשהו כיתוב אקראי. את מה אתה שם ב-25 מעלות? את ה-wave plate. ה-wave plate, במקום להיות ב-45 מעלות, הוא נמצא ב-20 מעלות, אוקיי? לא משנה. מה קורה אם אני עושה משהו בצורה קצת אחרת מהדברים שפתרנו? אז עכשיו, בעצם אתם אומרים, אוקיי, אני לוקח את המטריצות מכפיל ובודק מה אני רואה, נכון? אבל זה מעצבן, כי אין אינטואיציה. ודווקא כיתובים, יש דרך איך לפתח את זה בצורה שתהיה אינטואיציה מאוד טובה, שתדעו בדיוק מה יקרה לכל אינפוט. זאת אומרת שברגע שאתם יודעים איך המערכת נראית, אתם לא צריכים עכשיו להכפיל כל אינפוט במערכת, אלא אתם מיד יודעים את התוצאה הסופית, ואפשר לתאר את זה בצורה מאוד נוחה. ולצורך זה, נעבוד עם ספרת פוינקרה. אוקיי. אז קודם כל אני אתן לכם קצת אינטואיציה. על מטריצות פאולי שמעתם? כן, בקוונטית. אוקיי. אבל תזכיר. יופי. למדתם על מטריצות פאולי, זה טוב. באיזה נושא למדתם על זה? מכניקה קוונטית. ספינינג. מה? בספינינג? הגיוני? אוקיי. אז זה מאוד הגיוני, כי ספין וכיתוב בעצם מאוד דומה. כי כשיש לי פוטון, אני יכול לכתב אותו או ב-X או ב-Y, כמו שיש לי... או יותר נכון, אני יכול לכתב אותו בכיתוב מעגלי ימני או מעגלי שמאלי. אוקיי? אני יכול לפרק את הכל, במקום לפרק את הכל למצב של 1, 0 ו-0, 1, שזה כיתוב X וכיתוב Y, אני יכול לפרק כל כיתוב ל-1i ול-1 מינוס i, נכון? כן. וזה נותן לי כיתוב מעגלי ימני ומעגלי שמאלי. אז אני יכול להסתכל על זה כספין-אפ וספין-דאון. אוקיי? אז ככה עושים באמת
בכל החישוב הקוונטי, כאשר עובדים עם פוטונים בשביל לעשות אינטנגלמנט ודברים כאלה, אז עושים את זה בהרצאה ששלחתי לך שלא נכנסת. של ברק דיין? מתי? לא משנה. אוקיי. אז... רגע, אז מה שכתבת זה... עכשיו זה לא... כאילו, לא רלוונטי? לא, זה רק למה זה קשור. אנחנו עוד נדבר על זה עוד מעט, אבל... אוקיי. אבל אנחנו מתחיל לעשות את זה. זה היה רק איזה... מי שזוכר את הפיתוח מקוונטים, אז שידע למה מה שאנחנו הולכים לעשות דומה בעצם לקוונטים ולאלקטרונים. כי כמו שלאלקטרון יש ספין, אז לפוטון אני יכול להגיד שיש ספין, ויש לו או ספין ימני שהפולריזציה שלו היא מסתובבת ימינה, או ספין שמאלי, שזה אומר שהפולריזציה מסתובבת שמאלה. אוקיי, אז זה אותו דבר כמו ספין אפ וספין דאון. אוקיי. אבל אם מדובר בפולריזציות, יש הרבה יותר משני ספינים. לא נכון, כי את הכל אני יכול לפרק לזה. כל כיתוב זה סופר פוזיציה של שני הספינים האלה. אוקיי? אנחנו יכולים להסתכל על זה ככה. אוקיי, אז במקום להסתכל על זה כ-EX ו-EY, בואו נקרא לזה E כיתוב ימני, אז בואו נקרא לזה ER ו-EL, אוקיי? ER ו-EL. ER שווה ל-AR, EIPR, ו-EL, זה כיתוב שמאלי, שווה ל-AL, EIPL. אוקיי? זה כיתוב. שלום, שלום. אתה נראה מוטרד. הכל בסדר? אוקיי. אז זה נותן לנו את הכיתובים השונים במערכת, נכון? אבל בעצם אין לנו פה באמת ארבעה פרמטרים. זה נראה כאילו יש לנו פה ארבעה פרמטרים, כי נראה שיש לנו R, AR, AL, PR ו-PL, נכון? אבל כל מה שמעניין אותנו זה רק הפאזה היחסית. הפאזה היחסית ביניהם, כלומר, אם אני מוסיף לשניהם 4 פאי, זה עדיין משאיר את הכיתוב אותו דבר. או 3722 פאי, זה לא משנה מה. אם אני מוסיף להם איזשהו מספר לשניהם את אותו פאזה, זה רק אומר שאני מסתכל בזמן אחר, אבל נגיד מדובר על כיתוב, נגיד מדובר על כיתוב בכיוון X, אוקיי? נגיד מדובר על כיתוב בכיוון X, אז זה מתנדנד לפה. אוקיי, אז זה אומר, כיתוב X הוא בעצם, במקרה שלנו, הוא בעצם ER ועוד EL, כאשר, אוקיי, צריך לתאר את זה ככה. ER, אנחנו יודעים, זה 1I, EL זה 1 מינוס I. כן, אז ER ועוד EL בעצם נותן לנו, אם אני פשוט מחבר אותם, אבל זה בגלל שהפאזה היא זהה. בשניהם יש את אותה פאזה, אוקיי? אז הפאזה צריכה להיות זהה, זה בתנאי ש-PR שווה ל-PL. אוקיי, אז מה שצריך להיות כדי לקבל כיתוב לינארי, אנחנו צריך לקבל ש-AR שווה ל-AL, ו-PR שווה ל-PL, ואז אם אני מחבר את שני הכיתובים האלה ביחד, אני מקבל כיתוב לינארי ב-X. בסדר? לא? למה? אם אחד מהם זה 1i, והשני זה 1 מינוס i? נכון. עכשיו אני מחבר את שניהם ביחד. e שלי שווה ל-er ועוד el. אז זה שווה ל-1i ועוד 1 מינוס i. שווה ל-2,0. אוקיי, כיתוב לינארי ב-x. אוקיי. בסדר? אז אם אני לוקח, אבל זה בתנאי ש-AR שווה ל-AL, ו-PR שווה ל-PL. אוקיי? Okay? עכשיו, אני יכול לקחת את PR ואת PL ולהוסיף להם מה שאני רוצה, כלומר, במקום לכתוב פה I, אני יכול לכתוב פה X ומינוס X, וזה עדיין יהיה בסדר. כי אחד ועוד השני, תמיד זה יאפס אחד את השני, זה לא ממש חשוב מה ה-X שווה. אוקיי? Okay? אז זה לא משנה, העיקר זה
היחס בין פי, או ההפרש בין פי R לפי L, שנקרא לזה דלטה פי. אז אני יכול לכתוב דלטה פי, ואז אני יכול לכתוב אותם לא בצורה הזאת, אלא אני יכול לכתוב אותם בעצם, במקום כל הדבר הזה, אני אכתוב את זה ככה. מיתרונות הלוח המחיק. אני אכתוב פה מינוס דלטה פי חלקי 2, ופה אני אכתוב פלוס דלטה פי חלקי 2. בסדר? אז יש לי בעצם שלושה פרמטרים. יש לי R, A, L ודלטה פי, ושלושתם קובעים לי איך נראה הכיתוב הכללי שלי, שהוא שווה ל-ER ועוד EL. אוקיי? אבל אז הפאזה כאילו היא אותו דבר בשניהם, תמיד. לא נכון, דלטה פי. אבל גם פה זה דלטה פי. פה זה מינוס ופה זה פלוס. פה יש מינוס, פה יש פלוס. אוקיי. כן, מה השאלה? הבנתי איך חיברת את ה-1 I ו-1 מינוס, אבל למה אם אתה מחבר את האיברים הפזורים האלה, זה גם יוצא, איך רואים שזה יוצא לכיתוב ליניארי? לא הבנתי את השאלה. הראית פה שתי הצגות, נכון? גם את ה-1 I, 1 מינוס I, וגם... כן. את ה-1 I ועוד 1 מינוס I, זה יוצא 2, 0, סבבה, זה ליניארי. אבל איך מהתנאים שכתבת פה... זה כפול 1 I, וזה כפול 1 מינוס I. אוקיי? זה כפול, צריך להיות פה. ואז הכל בסדר. ואז רק אם האמפליטודות והפאזות שוות נקבל ליניארי? כן, כן. אוקיי. אז דלטה פי עכשיו, אנחנו לוקחים, וזה לא משנה אם אני עובד עם הבסיס של ER, EL, או שאני עובד עם הבסיס של EX, EY, זה לא משנה מה אני עושה. אתם כולכם מסכימים שאני לוקח זה שווה נגיד לאיזושהי מערכת כפול וקטור הכניסה, כל מה שבהנחה שמדובר על מערכת שהיא לא מכניסה אנרגיה למערכת, וגם לא מוציאה אנרגיה מהמערכת, כל מה שהמערכת הזאת יכולה, כל מה שהמערכת היא עושה, זה פשוט משנה את הכיתוב, נכון? היא משנה את הכיתוב, אם נכנס איזשהו EXY ויוצא EXY אחר, אוקיי? או נכנס ERL אחד ויוצא ERL אחר, בסדר? וזה לא משנה באיזה בסיס אני עובד. מסכימה איתי? כן. את נראית סקפטית. עכשיו, כן. מה צריך שהיא תהיה יוניטרית? אוקיי. מה שאנחנו כן צריכים, אנחנו צריכים לשמור על האנרגיה. זאת אומרת ש-EX בריבוע ועוד EY בריבוע שווה ל-I שווה לקונסט. או EREL לצורך העניין, או ER ערך מוחלט בריבוע ועוד EL ערך מוחלט בריבוע שווה ל-I שווה לקונסט. אז מה זה אומר? זה אומר שמשהו בריבוע ועוד משהו בריבוע שווה לקונסט. איזה משוואה זאת? מעגל. מעגל. זה פשוט מעגל. זה פשוט מעגל. זאת אומרת שאני יכול לתאר איפה המערכת שלי נמצאת. ככה, סליחה. נגיד זה ER וזה EL. אני יכול לתאר איפה המערכת שלי נמצאת כנקודה על המעגל. נכון? כי זה תמיד קונסט. אז כל מה שאני עושה, אם אני משנה אחד, אז השני צריך להשתנות, אבל זה תמיד צריך להיות על המעגל. נכון? את רואה את זה? אוקיי. אבל מעגל לא מספיק לתאר פה את כל הדברים. כי בכל נקודה, איזה עוד פרמטר חופשי יש לי במערכת? זה רק ER ו-EL. איזה עוד פרמטר חופשי יש לי? הפרש הפאזה. נכון, דלטה פי. ומה הוא יכול להיות? לא כוללים אותם בתוכן? לא, כרגע זה רק הערך המוחלט בריבוע ועוד הערך המוחלט בריבוע. בעצם אני יכול לכתוב פה
בעצם אני יכול לכתוב פה A, R בריבוע ועוד A, L בריבוע שווה I שווה קונסט. אוקיי? אוקיי, אז מה הפאזה מותנת? אבל שנייה, אני לא אוהב את זה שזה ככה. לא, בואו נעשה את זה EX ו-EY. יותר נוח. EX. זה EX ו-EY. אוקיי, אז מה הפאזה נותנת? מה הפאזה נותנת? הפאזה אומרת שכאשר בחרתי, אוקיי, אם אני בחר למשל, וזה הכל אותו הדבר, זה לא משנה אם אני ב-X או ב-Y, סתם. בואו נעשה את הכל ב-EX, EY. אוקיי, אז עוד שנייה תבינו למה. EX שווה ל-AX בריבוע, סליחה, AX, EI, FX, VY שווה ל-AY, EI, FY, אני, ואז זה פה AX ו-AY. אוקיי. זה אומר, ויש לי את דלטה פי, אז אני יכול לכתוב פה שזה שווה ל-AX, EI, דלטה פי חלקי 2, זה AY, E מינוס I, דלטה פי חלקי 2. בסדר? אוקיי. אם EX שווה 0, איפה אני נמצא על המעגל? נכון, או פה, או פה. אוקיי, ואם EY שווה 0, איפה אני נמצא על המעגל? או פה, או פה. בכל אחת מהנקודות עכשיו שציירתי, כש-EX שווה 0 או כש-EY שווה 0, אין באמת משמעות לדלטה פי. כי אני לא יכול לדבר על הפרש פאזה בין שדה לאפס, נכון? כי X שווה 1, EY שווה 0, אז אין הפרש פאזה. אוקיי, אז דלטה פי לא מעניין אותנו בנקודות האלה. איפה דלטה פי כן מעניין אותנו? בכל אחת מהנקודות האחרות, אוקיי? אז אם אני נמצא במצב באמצע, בעצם, אני יכול, את הנקודה הזאת, יש איזשהו יחס בין AX ו-AY, אוקיי? ואם אני רוצה AX בריבוע ו-AY בריבוע, אז בעצם הנקודה הזאת, היא מקבילה למשל, גם לנקודה הזאת, נכון? כי יש להם את אותו AX בריבוע ואותו AY בריבוע, יש להם את אותו I. גם לזאת ולזאת. נכון. אבל לשתי הנקודות האלה עכשיו, או לכל אחת מהנקודות האלה, בעצם אני יכול להוסיף עוד דלטה פי. אני צריך להוסיף עוד מימד חופש. כי לכל אחת מהנקודות האלה יש גם, יש גם את הפרש הפאזה. אז אני לא יכול לצייר את זה על דו מימד. אני צריך עוד, למה יצא לי כזה הזה? אני צריך עוד, עוד ציר. ואז אני יכול, ואז הדבר הזה הופך להיות, ספירה, אוקיי? שאני יכול לשמור על אותו יחס בין EX ל-EY, אבל אני זז על פני הספירה, וזה מגדיר לי מה הדלטה פי שלי. אז למשל, מה שראינו עכשיו, זה שבכל המקומות האלה, הדלטה פי היה שווה 0, או 0, או... או פאי, אבל, אוקיי, אבל זה עדיין כיתוב לינארי. פה זה חיובי, פה זה שלילי, אז זה הפרש פאי, אבל מה? פה זה כיתוב לינארי בעצם. וברגע שאני יוצא מהספירה הזאת ועולה לפה, או יורד לצד השני, ועוד מעט תביני למה אני קורא לזה לעלות ולזה לרדת, אבל אז פה אני מקבל למשל את הכיתוב, פה אני בדיוק מול EX ו-EY, ואני מקבל פה, כיתוב מעגלי. ועוד מעט אנחנו נראה את זה. אתה יכול לחזור על הלינארי? הלינארי נמצא פה. אלה המצבים שבהם דלטה פי שווה 0, או פאי, אוקיי? פה זה חיובי, פה זה שלילי, אז פה דלטה פי שווה 0, פה, טוב. תלוי ביחס בין EX ל-EY, אוקיי? אבל מה שעכשיו אתה מצביע עליו, זה כל המעגל בעצם שהיה לך קודם. נכון, אבל עכשיו הפכתי את המעגל לספירה. ויש לה גם פה, אני יכול לשמור על אותו יחס בין EX ל-EY ופשוט ללכת בכיוון הזה.
ואם אני הולך בכיוון הזה, אז אני נשמע אותו יחס בין EX ל-Y, ההבדל היחיד הוא הדלטה פי. אז עכשיו אני רוצה לעשות את זה ריגורוזית. אבל מה קורה עם זה שלמעלה ולמטה יש לנו בעצם את אותו פתרון גם כן? אז עוד שנייה נראה את זה. אני רוצה עכשיו לעשות את זה בצורה מלאה, לא בדיוק איך שפה, אני הולך לקחת את הספירה הזאת ולסובב אותה על הצד, ככה שבעצם תדמיינו שזה, זה בעצם, לא בדיוק זה. אני הולך קצת להוות את הספירה, אבל הרעיון הכללי הוא הרעיון הזה שברגע שיש לי שלושה פרמטרים שמקיימים את הדבר הזה, הם מתארים לי בעצם ספירה. אבל אני הולך לסדר, חכו, לא. זה עדיין לא ספירת פוינקרה, זה רק איזושהי אינטואיציה למה יהיה לי נוח לעבוד בספירה, אוקיי? אנחנו הולכים לעבוד עם פרמטרים קצת אחרים בשביל לקבל את הספירת פוינקרה, ועוד מעט נראה מה הפרמטרים הנכונים שבאמת נותנים לנו ספירה שהיא נוחה לעבודה. כי הספירה הזאת לא נוחה לעבודה. אוקיי, אז בואו נראה את זה קורה. למען האמת, את הסיפור הזה של למה כדאי לקחת ספירה, אני לפעמים לא מלמד, כי זה קצת מבלבל, כי הספירה היא קצת שונה מהספירה הזאת, אבל בואו נראה איך היא. נראה. אוקיי. אז... טוב, אז בואו נעשה את זה מתמטית, יאללה. אחרי שנתתי לכם קצת אינטואיציה, עכשיו אנחנו יכולים לעשות את זה מתמטי. אז קודם כל, דיברנו על מערכות שהן... דיברנו על מערכת שהיא לא מאבדת אור, או לא מוסיפה אור, אין לה גיין, ולכן היא נקראת מערכת יוניטרית, אוקיי? מה זה מערכת יוניטרית? מערכת שבה U, U, conjugate שווה ל-U, U, conjugate שווה למטריצת היחידה. זה יוניטרי. ואם אני לוקח מטריצה של 2 על 2, שזה המטריצות ג'ונס שאנחנו עובדים איתה, אבל אנחנו רוצים את תנאי, אז יש לה בעצם, לכל מטריצה 2 על 2, יש... כמה אלמנטים יש, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. יש 8 פרמטרים בעצם למטריצה כללית 2 על 2, בהנחה שלכל איבר יש את האיבר הממשי והמדומה, אבל ברגע שאני, יש לי את תנאי היוניטריות, אז לוקחים לי, אין בריבוע, לוקחים לי 4 איברים, ואני נשאר עם 4 איברים חופשיים. זאת אומרת שכל מטריצת U הכללית ביותר נראית ככה. x ועוד iy, z ועוד iw, מינוס z ועוד iw, וx מינוס iy. אוקיי, ועכשיו תבחרו x, y, z ו-w כרצונכם, ותקבלו איזושהי מטריצה יוניטרית. וכל המטריצות היוניטריות, כתבתי אותן פה, אלה כל המטריצות היוניטריות. אם אני לוקח מטריצה יוניטרית, ואני מכפיל אותה במטריצה יוניטרית אחרת, אז כמו שאמרנו, מדובר על בעצם כאילו אני לוקח שתי מערכות, נכון? מערכת יוניטרית אחת ומערכת יוניטרית שנייה, ואת שתיהם אני מפעיל. ואם כל אחת מהמערכות היא בנפרד יוניטרית, אז מה אפשר להגיד על המערכת הכוללת? גם יוניטרית. נכון. אז אם יש לי איזשהו U1 כפול U2, זה נותן לי איזשהו U3. אז מכפלה של שתי מטריצות יוניטריות נותנות לי גם מטריצה יוניטרית. ויש לי איבר יחידה, איבר אחד אחד. קיצר, אתם מהר מאוד רואים שמדובר פה בעצם בקבוצה, חבורה. מכירים תורת החבורות? לא כל כך. לא. אוקיי, כל המטריצות היוניטריות האלה מהוות חבורה סגורה, כי יש ביניהם מכפלה, היה לי פה את ה... הנה. אוקיי. מכפלה, חיבור. יש להם מכפלה, לא, חיבור, אני לא בטוח שעובד על זה, אבל יש להם איבר יחידה, יש איבר אפס, יש כל מיני תנאים. וזה נקרא SU2, Simple Unitary, מסדר 2 על 2. כן, מה השאלה?
כשאתה אומר U1 ו-U2, שהן יוניטריות והן יוצרות את U3, כן. על ידי כפל, כן. הן לא חייבות להיות הצמודות אחת של השנייה, נכון? לא, לא, לא. סתם U1 כללית ו-U2 כללית שווה ל-U3. ועדיין U3 כפול U3 צמוד ייתן לי את מטריצת היחידה? כן, כן. ואנחנו יכולים לראות מה קורה כשאני מגדיר איך נראה U, U conjugate למשל, אני יכול פשוט לפתח את זה, מה שעשיתי פה, ומקבלים באמת שזה שווה 1, 0, 0, 1, אוקיי? אתם מוזמנים לעשות את זה. מה שזה נותן, זה נותן שבעצם x ועוד, ש-x ועוד iy כפול x פחות iy ועוד z ועוד iw כפול z פחות iw שווה לאחד, וזה אומר ש-x בריבוע ועוד y בריבוע ועוד z בריבוע ועוד w בריבוע שווה אחד. וואי, לא יודע כמה עמוק להיכנס. טוב, נמשיך להיכנס עוד יותר עמוק. כי בדרך כלל, אוקיי, יש דבר שנקרא יוצרים של חבורה. מה הג'נרייטור? מה היוצרים של החבורה? והיוצרים של המטריצות היוניטריות הם המטריצות ההרמיטיות, מרחב המטריצות ההרמיטיות 2 על 2. בעצם, כל... קל לחשוב על זה דרך פיזיקה, אני לא יודע איך מלמדים את זה במתמטיקה. כי לי נוח לחשוב על זה דרך פיזיקה. אתם עדיין איתי? כן. עדיין איתי, נכון? אוקיי. אוקיי. פחדתי שיש הפסקת חשמל והרשת נפלה. נראה לי שרק... ידלק שוב האור? לא נורא, לא נורא. הנה, נדלק. אוקיי. אז... אוקיי, הרבה פעמים אנחנו רוצים לדעת איך המטריצה מתקדם, מה קורה לאור בצורה אינפיניטסימלית, אוקיי? כל הסיפור הזה של לקחת את האור ולהכפיל אותו במטריצה ולקבל ביציאה זה סבבה. אבל האור לא באמת נכנס למערכת, נעלם ואז מופיע בצד השני, אוקיי? הוא מבצע איזושהי טרנספורמציה תוך כדי שהוא עובר במערכת, אוקיי? הוא מבצע משהו איטי שקורה לו. תוך כדי שהוא נוסע, נכון? הוא לא נכנס פנימה, אין שום אור, ואז ביציאה יש לי אור פתאום במשהו אחר, אוקיי? יש שם איזושהי טרנספורמציה שקורית, והטרנספורמציה הזאת קורית צעד אחרי צעד. היא קורית בצורה איטית, תוך כדי שזה האור עובר במערכת בדרך כלל. אפילו הדשה אני יכול להסתכל עליה כמשהו שהוא קורה צעד אחר צעד, ולא... למרות שאנחנו מסתכלים בקירוב הדשות דקות וכל זה, אבל נעזוב את זה. אוקיי, אז הסיפור הוא שאני תמיד יכול להסתכל על איך נראית משוואה דיפרנציאלית שאני רוצה לתאר את U, אם אני מניח, אוקיי, אם אני מניח ש-U היא יוניטרית, אולי גם יותר קל לעשות את זה ככה, אוקיי, איך נראה SU1? איך נראה כל המטריצות היוניטריות מסוג אחד על אחד שמקיימות את הדבר הזה? פשוט מספר מרוכבים. נכון, היא הייתה. היא הייתה, נותן לי את הדבר הזה, אוקיי? אז אם U שווה ל... ול... E הייתה, אז אני יכול לעשות שכפול, נגיד Z, אז דו U, דו Z, למשל, איך U מתקדם,
זה בעצם, במקרה הזה, I, זה יהיה I, תטא. U. U, כן. I, תטא, U. זה ייתן לי באחד על אחד, אבל אנחנו רוצים על שתיים על שתיים. אז אני לא הולך ללמד אתכם את הכל, כי זה out of the scope of this lesson, אבל מה שזה נראה, אם אני עושה בשתיים על שתיים, אז אני מגדיר את המטריצות בצורה דומה, כמו שהגדרתי באחד על אחד כאקספוננט, אז גם את המטריצות של השתיים על שתיים, אני יכול להגדיר אותן שהן שוות בעצם לאקספוננט של I, אבל עכשיו יש לי שלוש מטריצות בעצם, תטא כפול סיגמה 1, ועוד I, תטא סיגמה 2, ועוד תטא 1, סיגמה 1, תטא 2, סיגמה 2, ותטא 3, סיגמה 3. כשהמטריצות האלה נקראות המטריצות היוצרות של החבורה, זה היוצרות, זה הג'נרייטור. הן המטריצות שיוצרות את החבורה. U שווה אקספוננט, I, תטא, וזאת מטריצה 2 על 2. תטא, סיגמה 1 זה 2 על 2, וסיגמה 2 זה 2 על 2, וסיגמה 3 זה 2 על 2, ותטא זה בסך הכל פרמטר כמה אני מכפיל. ולא עשיתי לכם את הפיתוח המלא איך מקבלים את זה, פשוט תאמינו לי שזה מה שמקבלים. אז אתה מסמן באקספוננט מטריצה? כן, אני עושה אקספוננט, כן, אני מעלה בחזקת מטריצה. אתה יכול להגיד מילה שתיים על איך עושים דבר כזה? בזהירות. עושים את זה בזהירות. זה לא אפשרי רק עבור מטריצות מסוג מסוים? לא, לא, לא. המטריצות, סיגמה 1, סיגמה 2, סיגמה 3, או לפעמים קוראים להם סיגמה X, סיגמה Y, סיגמה Z, הן בעצם המטריצות שיוצרות לי את החבורה היוניטרית. אם אני עושה אקספוננט של המטריצות האלה, אני אקבל... עכשיו, למה זה חשוב? כי אם אני עושה משוואה דיפרנציאלית, והמטריצות האלה, ועכשיו אני צריך להכפיל את זה בזה, אם אני עושה משוואה דיפרנציאלית, דו U, דו Z, איך U מתקדם במרחב, אז זה שווה בעצם ל-I, אוקיי, סיגמה, J שווה, למה זה נהיה לי כזה הווה? 1 עד 3? תטא, J, סיגמה, J, אוקיי? אוקיי, ואז ככה נראית המשוואה הדיפרנציאלית שמתארת לי את, את ההתקדמות במרחב, ברגע שאני מקבל את זה שזה אקספוננט, כן, פשוט גוזר את זה לפי, כי זה צריך להיות כפול Z, אז זה הכל מסתדר. מה שחשוב זה הדבר הבא. בעצם, את כל המטריצות היוניטריות, אני יכול לתאר על ידי ארבעת המטריצות ההרמיטיות האלה. ובמקום לתאר אותם על ידי X, Y ו-Z, Z ו-W, אני יכול לעשות משהו אחר, אני יכול לעשות את הדבר הבא. אני יכול להגדיר לי את המטריצות ההרמיטיות, אוסף המטריצות ההרמיטיות, שנקרא לו סיגמה J. המטריצה ההרמיטית הכללית ביותר נראית ככה. דלטה J. 3, זה יהיה דלטה J 1 פחות I דלטה J 2, זה דלטה J 1 ועוד I דלטה J 2, וזה מינוס דלטה J 3. כלומר, בעצם המטריצות הבסיסיות ביותר, בואו נשים פעם אחת, שדלטה J3 שווה 1, ודלטה J1 ו-2 שווים 0, פעם אחת שדלטה J1 שווה 1, ודלטה J1 ו-2 ו-3 שווים 0, קיצר, אני מקבל את הדבר הבא. כן, קודם כל, יש לי את מטריצת היחידה, כמובן, שהיא חוץ מכל המטריצות, היא תמיד קיימת, אבל חוץ ממני, יש לי את המטריצה שנקראת סיגמה X, שהיא המטריצה 0, 1, 1, 0, יש לי את המטריצה סיגמה Y, שהיא המטריצה 0 מינוס I, I 0. כן, ויש לי את מטריצה סיגמה Z, שזאת המטריצה 1 מינוס 1, 0, 0. ואלה מטריצות פאולי. הן פורסות לי את מרחב המטריצות ההרמיטיות, ומרחב המטריצות ההרמיטיות הם היוצרים של המטריצות היוניטריות. איך אתה מגיע סיגמה J למטריצות פאולי? אני צריך מטריצות הרמיטיות, מטריצה הרמיטית מוגדרת על ידי זה ש-A-I-J שווה ל-A conjugate J-I. אוקיי, זו ההגדרה של מטריצות הרמיטיות. אבל מה המשמעות של הפרמטר J בסיגמה J? זה אינדקס.
עיקרון מאוד פשוט להגיד. הדבר הזה? להשיג אותו ל-G. כן, פשוט תציבו. פה, בואו נראה מה הצבתי. טוב, זה מטריצת I היא אותו הדבר. פה הצבתי שדלטה J1 שווה 1. פה הצבתי שדלטה J2 שווה 1. פה הצבתי שדלטה J3 שווה 1. מתי, אפשר שאלה רגע? כן. אני רוצה לדעת לאן אנחנו מנסים להגיע? אנחנו הולכים ליצור ספירה. אנחנו הולכים ליצור ספירה, מה זה נוחה? חבל לכם על הזמן. תאמינו לי, זה יהיה שווה, זה יהיה שווה את זה. אבל ספירה שאיך שמש אותנו. עוד שנייה אנחנו שם. יש לי שאלה... אנחנו ממש עוד שנייה שם. יש לי שאלה קצת יותר בסיסית. למה יש לנו רק דלתא גמא, דלתא J1 עד 3? למה יש לנו שלושה איברים? מאיפה זה הגיע? זה שיש לנו רק שלושה איברים, רק שלושה פרמטרים קופיים, זה קשור מאוד לעובדה שפה יש לנו רק שלושה פרמטרים קופיים. יש לנו את A, יש לנו את AX, AY ודלטה פי. ומתוך זה שיש לנו פה שלושה איברים חופשיים, בעצם, ואנחנו יכולים לדמיין את זה כספירה, שעוד לא יצרתי לכם את הספירה, אבל פה כבר קיבלתם איזושהי הרגשה על הספירה, אתם יכולים להבין למה יש הומומורפיזם בין SU2 ל-O3. SU2 זה אוסף המטריצות היוניטריות של 2 על 2, שיוצרות לי את המעבר בין נקודה אחת על הספירה לנקודה שנייה על הספירה. O3 זה אוסף המטריצות האורתוגונליות 3 על 3, שמתארות לי סיבוב בתלת מימד, שזה גם כן מעביר אותי מנקודה אחת על הספירה לנקודה שנייה על ספירה. אם יש לי איזושהי ספירה, כי אני רוצה לעבור מנקודה לנקודה, כל מה שאני צריך לעשות זה לסובב את הספירה באיזשהו כיוון, נכון? אז בגלל זה קיים הומומורפיזם בין SU2 ל-O3. מה זה הומומורפיזם? שיש כל מטריצה ב-SU2, יש לה מטריצה ב-O3. כמו חד ערכיות? זה כאילו חד ערכי ועל? לא, כי האמת היא שלכל שתי מטריצות ב-SU2 יש מטריצה אחת ב-O3, אבל כן, זה נקרא מיפוי. אני יכול למפות, אני יכול לבצע מיפוי בין SU2 ל-O3. רק בכיוון אחד המיפוי, אז? לא, הוא בשני הכיוונים, פשוט יש לי קצת אמביוולנטיות בכיוון השני. אז בעצם הדלתות 1, 2 ו-3 זה בעצם כמו שלושה ממדים EX, EY והדלתה. לא סתם אני קורא לזה סיגמה X, סיגמה Y וסיגמה Z. אוקיי? הן פורסות את מרחב המטריצות, והערכים העצמיים תמיד ממשיים, המטריצה הזאת משמרת אנרגיה. אוקיי, רגע, עכשיו... מוטי, כן. אתה תוכל להגיד באיזה צירים תהיה הספירה שלנו? כי קודם זה היה EX, EY, ומה הצירה השלישית? כן, עכשיו אנחנו נבחר את הספירה חכם. עכשיו, אחרי שדיברנו על זה, בדיוק עכשיו כתוב לי נבחר חכם את הספירה, אוקיי? אז דיברנו על זה, ש E out שווה ל-U כפול E in. ו-U היא מטריצה יוניטרית, ש-U conjugate שווה למטריצת היחידה. ועכשיו אני יכול לכתוב את כל השינויים במטריצה, DE ל-DZ, עכשיו אם אני רוצה את המשוואה הדיפרנציאלית, ולא את הקפיצה מצד אחד לצד שני, אז זה שווה ל-I חלקי 2, סיגמה J שווה 1 עד 3, תטא J, שזה אומר לי כמה אני לוקח מכל מטריצה, סיגמה J, אם מדובר על מטריצה X, Y או Z, E. אוקיי, זאת המשוואה הדיפרנציאלית שמתארת לי התקדמות במערכת יוניטרית, אבל התקדמות דיפרנציאלית במערכת יוניטרית. אוקיי? אם אני אפתור את המשוואה הזאת, אני אקבל ש-E שווה פשוט ל-U כפול E. E out שווה ל-U כפול E in, כאשר U שווה אקספוננט ל-I חלקי 2, תטא, קיצר כל הסיגמה הזה, תטא וסיגמה, אוקיי? כאילו פשוט תראי שזה פותר את זה. המשוואה הזאת יבוא E out? זה המשוואה הזאת יבוא התקדמות דיפרנציאלית, אינפיניטסימלית, בתוך המערכת היוניטרית.
אוקיי, הגענו אליה משום מקום, אנחנו צריכים פשוט לדעת שזה, זאת המשוואה ונגמר הסיפור, או אנחנו צריכים לדעת איך הגענו אליה, כי איך הגענו אליה, אין לי מושג. אני קצת נתתי לכם אינטואיציה לגבי איך הגענו אליה, אבל את יכולה לקבל את זה שגם... זה לא חשוב כל כך איך הגענו אליה כרגע, אנחנו לא הולכים להשתמש בזה, אוקיי? אני כן נתתי לכם קצת אינטואיציה כשאמרתי לך, תחשבי על SU1. אז זה נראה לך ברור. אז זה פשוט ב-SU2, עדיין אקספוננט של מטריצה, נותן לי אקספוננט של מטריצה, אני גוזר אותו, אני מקבל את המטריצה למטה, זה הכל. אוקיי, המטריצה מתנהגת כמו כל איבר אחר. אז אם יהיו, כן. אתה אומר שהאי שלך זה E-out במשוואה הדיפרנציאלי? המה? האי במשוואה הדיפרנציאלי. השדה זה השדה בחוץ במוצא, E-out. זה? כן. לא, זה התקדמות אינפיניטסימלית. אבל אם אני פותר את המשוואה הדיפרנציאלית הזאת, אני מקבל את זה. ופה E-out שווה למשהו כפול E-in. ואתה טוען שהוא לא תלוי בזד? זה כבר אחרי שעברתי את כל הזד. עשיתי פה אינטגרל על שני הצדדים, עשיתי כל מה שצריך, פתרתי את זה. קיבלתי את זה. לא, אבל כדי להגיע למשוואה הדיפרנציאלית, אתה פשוט, אתה גזרת את הגשר שלך. ברור שיכול להיות שתטא J למשל תלוי ב-Z. יכול להיות שיש לי שם כל מיני מערכות. במערכת אחת יש לי רק את סיגמה X, במערכת שנייה יש לי רק את סיגמה Y. יכולות להיות לי כל מיני, אבל נעזוב את זה שזה. כן, נעזוב את זה, נעזוב את זה כרגע. כן, נעזוב את זה. נגיד שאני לוקח את הממוצע ואני מפזר את זה באופן אחיד על פני כל המערכת. אוקיי, אבל בתוך E נגיד, יש עדיין תלות ב-Z? בתוך E יש תלות ב-Z, כן. אז רגע, אז איך אתה גוזר את זה ככה, אם יש תלות בזד? אמרתי שכרגע לא. וכבר נגזרת את זה. אנחנו כבר גזרנו את זה, כן. זה שווה לדבר הזה, ואני פשוט פותר את זה ככה. צריכה לשאול איך אני עושה לזה אינטגרל. אז כרגע אנחנו מניחים שתטא ג'י לא תלוי בזד. אוקיי, בהמשך אנחנו... לא, הבעיה שלי היא לא בתטא ג'י, היא ב-E. יכול להיות שלא הבנתי מה שעשית, אבל לי זה נראה כאילו אם יש תלות ב-E, כאילו אם E תלוי ב-Z, אז הנגזרת שם לא אמורה להיראות ככה. כאילו אתה צריך להכליל גם לגזור את זה לפי Z. אבל זאת כבר הנגזרת. הוא כבר גזר. היה לך רק את E. כשגזרת את E, אז כל האיברים באקספוננט יצאו החוץ, אבל לכן יש את הסיגמה עם האיברים של האקספוננט. ואז פשוט תכפיל ב-E במקום לכתוב את האקספוננט מחדש. זהו, כאילו, תלות ב-Z נמצאת כולה ב-U'ל. אוקיי, אז זאת הייתה השאלה שלי. אם E-in לא תלוי ב-Z בפני עצמו, אם התלות ב-Z באה לידי ביטוי רק ב-U. סבבה, אז E-in הוא קבוע ב-Z. נכון, רגע, כפול מה? זד אני צריך, כפול זד לא. זה לא אי בעצמו זד. שמכיל את האקספוננט הזה? לא, אי זה וקטור. האקספוננט זה מטריצה 2 על 2. האקספוננט זה ה-U. עוד שנייה נגיע לזה. אוקיי, זה שווה בעצם, אז אני יכול לכתוב פה I חלקי 2. אם אני אכתוב את זה, תטא 3, תטא 1 ועוד תטא 2, תטא 1 פחות I, תטא 2 מינוס תטא 3 כפול בעצם E, אוקיי? אוקיי, ובואו תסתכלו שנייה אחת, נעזוב את כל הסיפור הזה. תקבלו את זה כרגע, אוקיי? תקבלו את זה. לא עשיתי, אני יודע שלא עשיתי את הפיתוח, וזה קצת מציק לכם, אבל אין מה לעשות. אני לא יכול לעשות את זה. אז אין לי פה את הזמן פשוט, אני מצטער. אז חלק מזה יצטרכו, מי שזה מעניין אותו, אני אתן לו משהו לקרוא שיסביר לו את זה בצורה יותר רגורוזית, בסדר? זה נראה לי הפתרון הכי טוב. כרגע אנחנו קצת נדלג על הדבר הזה. אוקיי, אבל בואו תראו מה הערכים העצמיים של המטריצה הזאת. המטריצה שעכשיו מתארת לי את ההתקדמות האינפיניטסימלית. המטריצה הזאת, אוקיי? מה הערכים העצמיים שלה? יש לה בעצם, זה בעצם הערכים העצמיים של כל מטריצות פאולי. אז יש לי את מטריצת פאולי סיגמה X, שהיא 0, 1, 1, 0. מה הערכים העצמיים שלה?
פלוס מינוס אחד. הערכים העצמיים, או הוקטור, סליחה, מה הוקטורים העצמיים שלה? הוקטורים העצמיים שלה הם 1-1 ו-1 מינוס 1. איזה כיתוב זה? איזה כיתובים אלה? ליניארים. כן, אבל איך? 45 מעלות זה מינוס 45 מעלות. יש לנו את מטריצה סיגמה Y, שהיא 0i מינוס i 0, והווקטורים העצמיים שלה זה 1i ו-1 מינוס i. מה הם מתארים לי? מעגל ימני ומעגל שמאלי. ויש לנו את סיגמה Z, שהוא שווה ל-1 מינוס 1, שהווקטורים העצמיים של זה, מן הסתם, מה הם? מינוס 1, 1 ו-1, 1? 1, 0 ו-0, 1. רגע, אבל... זה כבר מלוכסן. אלה הווקטורים העצמיים. אבל מה עם המינוס? זה לא משנה, זה נכנס לערך העצמי. וזה מתאר לי איזה כיתובים? זה... ליניארי ב-X ו-Y. והערכים העצמיים הם פלוס מינוס אחד. עכשיו, כדי שהווקטורים, כדי שהערכים העצמיים באמת יהיו פלוס מינוס אחד, אז פה אני צריך לשים 1 חלקי שורש 2, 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 ופה אני לא צריך לשים כלום. זה שאפשר לפרק את המטריצה U לשלושת הפאולים, נגיד פאולי אחד ועוד פאולי שני ועוד פאולי שלישי, ואני מקבלת את מטריצה U. מה זה נותן לי? כאילו אני מחברת את זה ועוד זה ועוד זה. כן, זה, זה השילובים השונים, כן. ככה את מקבלת את כל המטריצות ההרמיטיות שיכולות להיות. זה נותן לך את אוסף כל ההרמיטיות ההרמיטיות. את כל פעם לוקחת, זה, כל מערכת זה אוסף שונה של סיגמה X, סיגמה Y וסיגמה Z. אוקיי? אז בגלל זה כתבתי לזה תטא, נתתי לכל אחד פרמטר תטא, וכל מערכת יש לה, את מגדירה את זה על פי התטאות השונות שמתארות את המערכת. לא, אז רצינו למצוא עכשיו... ועכשיו אנחנו יכולים לעבור לתלת מימדי בצורה הבאה. אז זה ב-1892, פוינקרה הציע מעבר משתנים כדי לקבל את הספירה שנקראת ספירת פוינקרה. והמשתנים, אז קודם כל מדובר רק על משתנים ממשיים. במקום לעבוד עם מטריצות מרוכבות, בואו נעבוד עם מטריצות ממשיות. רק מספרים ממשיים. ואז הוא קרא לזה S0 שווה פשוט ל-EX ערך מוחלט בריבוע ועוד EY ערך מוחלט בריבוע, שזה שווה פשוט לעוצמה. לא נורא, לא נורא, לא מפריע. S1 שווה EX ערך מוחלט בריבוע פחות EY ערך מוחלט בריבוע. אוקיי, זה בעצם אומר לכם, זה בעצם, אם אתם זוכרים, אומר בעצם AX בריבוע פחות AY בריבוע, זה אומר את ההפרש בין כמה יש ב-X לכמה יש ב-Y, אוקיי? S2 שווה לפעמיים החלק הממשי של EX, EY קונג'וגייט, או צורה אחרת לרשום את זה, זה מינוס EX, EY קונג'וגייט, ועוד EY, EX קונג'וגייט, שאם זה היה פשוט הלינארי ב-X פחות הלינארי ב-Y, אז הדבר הזה פשוט שווה ל-45 מעלות פחות מינוס 45 מעלות. אוקיי? Okay? אתה רואה את הקשר כאילו לינארי ב-XY או 45 מעלות? בואו נעשה את זה. יאללה, נעשה את זה. אז EX, EY conjugate. איפה נעשה את זה? נעשה את זה פה. אז זה מינוס AX, EI, FX, AY, E מינוס I פי Y, ועוד AX, EI פי X, AY, EI פי Y, שווה למינוס AX, AY, EI פי X פחות פי Y,
ועוד AX, AY, E, I, פי Y, פחות פי X. אוקיי. 45 מעלות אומר ש-AX שווה ל-AY. נכון? וש... כן, אז שה-A'ים שווים. ושפי X, סליחה, פי X שווה לפי Y, סליחה. פי X שווה לפי Y ו-AX שווה ל-AY, נכון? אם פי X שווה לפי Y, אני מקבל 45 מעלות. אם פי X שווה למינוס פי Y, אז אני מקבל מינוס 45 מעלות. אוקיי, כי כשאחד עולה אחד יורד... שווה. מה? זה לא בהכרח שווה. כאילו, לא הבנתי, אתה אומר, אני מייצג את הכיתוב הזה, זה רק אם התנאים הספציפיים האלה מתקיימים. אז אני מקבל 45 מעלות, כן. ואם אותם תנאים מתקיימים, אז אתה מקבל ב-S1 את הפלוס, את הלינארי ב-X וב-Y? אם AX שווה ל-AY ו-PX שווה ל-PY, אז אני מקבל 45 מעלות. כי אז אני מקבל 1-1. ובפי X שווה למינוס פי Y, אני מקבל 1 מינוס 1. הבנתי. וב-S1, מה התנאים שזה יקרה? כאילו שתקבל את ה... אז S1 לא. S1 אומר לי בעצם כמה אני מקוטב לינארית ב-X, פחות כמה אני מקוטב לינארית ב-Y. ועכשיו הראיתי לך שהדבר הזה הוא בעצם כמה אני מקוטב 45 מעלות, לעומת כמה אני מקוטב במינוס 45 מעלות. אז זה אחד פחות השני. אוקיי, אבל... כי אם אני מקוטב ב-45 מעלות, אם אני מקוטב, נגיד, נעשה את זה בצהוב, אם זה מתקיים, אוקיי, אז פי X פחות פי Y, שנייה, רק שהוא פה לא מסתדר לי. S1, AX שווה ל-AY ו-Fי X שווה ל-Fי Y, אז זה באמת באמת ככה. שנייה אחת. לא, S2. למה אני מגיע לזה? שנייה אחת. אולי יותר נוח EX, EY קונג'וגייט, EX, EY קונג'וגייט. אוקיי, נעשה את זה ככה. בואי נעשה את זה ככה. החלק הממשי, שנייה, החלק הממשי של EX, EY קונג'וגייט, אוקיי, שזה S2, זה אומר החלק הממשי של EX, EY, קונג'וגייט. אוקיי, שזה, מזה זה בא, זה הרבה יותר פשוט לראות את זה ככה. בואי נראה את זה. בואי נראה אם את זה אני אצליח להסביר. החלק הממשי של EX, EY, קונג'וגייט, שווה בעצם ל-X, EY. אוקיי? זה מקסימלי, אוקיי, אז הנה, עכשיו אני רואה את זה. זה מקסימלי כשאני ב-45 מעלות, כי אז AX כפול AY נותן את המקסימום. אם אני ב-0 או ב-90, אז הדבר הזה נותן 0, נכון? אז זה מקסימלי ב-45 מעלות, וזה... ומה קורה ב... כי אז AX, AY, פה AX, AY שווה 1, ופה AX, AY שווה מינוס 1. אוקיי, וזה מינימלי במינוס 45 מעלות. אז העיוור הזה אומר לי כמה אני קרוב לזה, וכמה אני רחוק מזה. כמה אני קרוב לזה, או כמה אני קרוב לזה. כמו שהעיוור הזה נותן לי 1 כאשר אני רק בכיתוב X, ונותן לי מינוס 1 כשאני בכיתוב Y. אוקיי?
זה לא בתוך התחום הזה, אבל של הפלוס מינוס 45, נגיד ב-S2. מה? אם אתה לא בתוך, אתה לא בין 45 למינוס 45, אתה ב- לא יודע, 72. אז את תקבלי מספר שהוא ביניים. כמו שפה, את תקבלי מספר שהוא ביניים, שהוא לא 1 ולא מינוס 1, הוא 0.3, 0.8. אוקיי. אז יש לי S0, S1, S2, ויש לי גם את S3. מה שיפה, דרך אגב, שכל המספרים האלה הם ממשיים. כן. מה השאלה? לגבי S0, השדות פה הן לא, זה לא מטריצות, נכון? זה גודל. כן. אז זה שווה ל-1, זה לא שווה למטריצת היחידה, נכון? לא, ה-I הזה זה ה-intensity, נכון, נכון. ה-I הזה זה intensity פה. אוקיי, תודה. S3 שווה למינוס 2, החלק הממש, המדומה של EXCY conjugate, שזה בעצם שווה ל-EX. משהו פה לא נכון לי. זה S1. אוקיי, זה פלוס פה. נכון? למה? כן. זה פלוס פה. ופה זה מינוס. עכשיו זה מסתדר. וזה בעצם שווה לכמה אני סירקולציה, כמה אני, יש לי פולריזציה סיבובית ימנית, פחות כמה יש לי סיבובית שמאלית. ואם זה S1, S2 ו-S3, קל מאוד להראות, זה באמת קל, לא סתם כשאומרים קל ולא קל, זה באמת קל, ש-S1 בריבוע ועוד S2 בריבוע ועוד S3 בריבוע שווים ל-S0 בריבוע. אוקיי, קל לראות את זה. וזה בדיוק המשוואה שמה מתארת לי? זה אומר שכל מה שאני יכול לעשות, כל מערכת, כל מה שהיא תעשה, אם אני מתחיל ממערכת שמתארת לי, אוקיי, שנייה, ויש לי את הוקטורים האלה, וקטורי סטוקס, שזה נקרא מה ה-S1 שלי, מה ה-S2 שלי ומה ה-S3 שלי, אומר בעצם מה הכיתוב שלי. אז כל מה שמערכת יכולה לעשות זה רק להעביר אנרגיה מאחד לשני, אבל תמיד לשמור על התנאי הזה, בהנחה שהיא לא מוסיפה אנרגיה למערכת. וזה אומר שאני כל הזמן נמצא על איזשהו סוג של... הנה, אני מסביר פה את זה. הנה, אני מסביר פה בדיוק את הדבר הזה. שנייה אחת, אז אני אלך אחורה. אני מסביר פה בדיוק את הדבר הזה. נגיד, החלק הממשי שלי, EXEY, אז S2 נגיד. אז הנה, יש לי פה הסבר טוב. אז S2 אמרנו שווה לפעמיים החלק הממשי שלי, EXEY conjugate, שזה שווה בעצם ל-AXAYEI. פי איקס פחות פי וואי, שזה שווה בעצם ל-AXAY קוסינוס, סליחה, כל זה החלק הממשי של זה, צריך לעשות החלק הממשי של זה, שזה שווה לקוסינוס פי איקס פחות פי וואי. אז כאשר פי איקס פחות פי וואי שווה לאפס, שזה המצב כאשר אני נמצא ב-45 מעלות, אז הדבר הזה נותן לי מקסימום. אוקיי? ובגלל זה גם S3, אותו הדבר, אבל עם סינוס פה. AXAY זה סינוס פה. ואם זה סינוס, אז הוא דווקא מעדיף שהפרש פאזה ביניהם הוא פאי חלקי 2. זה נותן לי כיתוב מעגלי ימני וכיתוב מעגלי שמאלי. אוקיי? אז זה ברור למה S3 ו-S2 עובדים. אוקיי, אבל בואו נדבר על הספירה שלנו. אז
אוקיי, אז הספירה שלנו, אז הדבר הזה מתאר לי בעצם ספירה. הדבר הזה מתאר לי ספירה, כי אני תמיד נמצא איפשהו על... תמיד S1 בריבוע ועוד S2 בריבוע ועוד S3 בריבוע, שווים למספר קבוע, זה אומר שאני יכול לתאר מערכת שנראית S1, S2, S3, ופה יש לי ספירה, יש לי פה ספירה, והמערכת שלי נמצאת איפשהו על הספירה הזאת, ואז אני עושה לה משהו, אז היא זזה על הספירה הזאת למקום אחר. אני עושה לה עוד משהו, היא זזה על הספירה למקום אחר, אבל היא תמיד נמצאת על מישור הספירה, על המשטח של הספירה. המשטח של הספירה מתאר לי את הכיתוב. אם אני למשל נמצא על, על הנקודה הזאת, הנקודה הזאת שבה S1 בעצם שווה 1, S2 שווה 0 ו-S3 שווה 0, למשל. אז אני יכול ללכת אחורה, לפה, S1 שווה 1, S2, S1 שווה 1, אז רואים מיד שכל האנרגיה נמצאת ב-EX. נכון? כולם מסכימים? ואז בגלל זה זה 0, כי x, y שווה 0, וx, y conjugate שווה 0 גם כן, החלק הממשי, החלק המדומה. הכל נמצא ב, אז אני מקבל 1, 0, 0. כל האנרגיה שלי נמצאת ב-EX. אם S1 שווה מינוס 1, אז כל האנרגיה שלי נמצאת ב-EY. אם למשל AX שווה ל-AY, המצב של ה-45 מעלות שהיה לנו קודם, אם המצב של 45 מעלות שהיה לנו קודם, אז S1 שווה 0, כי X בריבוע פחות EY בריבוע שווה 0, נכון? ואז איפה כל האנרגיה שלי נמצאת? מתחלקת ל-S2. ב-S2, לא, אם אני ממשי, אז הכל ב-S2. אני אומר 45 מעלות, אז הכל ממשי, אז אני ב-S2. אם אני במינוס 45 מעלות, אז עדיין הכל ממשי, אני במינוס S2, אוקיי? רק אם אני מתחיל לעשות, ואת כל הכיתובים הלינאריים, אני נמצא בעצם בין S1 ל-S2. S1 ו-S2 מתארים לי את כל הכיתובים הלינאריים. רק כשאני מתחיל להגיע ל-S3, אז אני מקבל כיתובים שהם גם מעגלים ואליפטיים. אז אני יכול לחזור לספירת פוינקרה. וספירת פוינקרה בעצם מתארת לי, כמו שאמרנו, אני אעשה אותה יותר גדולה. אעשה אותה יותר גדולה, יהיה יותר קל לראות. איך ספירת פוינקרה נראית? אני אעשה... עושה אותה בגדול. זה S1, זה S3, זה S2. הנה הספירה שלי. ו... סליחה. אוקיי, ואלה הכיתובים שיש לי בעצם. על ציר X, כשהכל נמצא ב-S1, זה הכיתוב הלינארי. כשנמצא במינוס, זה הכיתוב... שמאונח לו. מה שמיוחד בספרת פוינקרה זה שתמיד בכיוון השני יש את הכיתוב, את הכיתוב האורתוגונלי לכיתוב שבו אתה נמצא. אוקיי? כל נקודה יש את הכיתוב האורתוגונלי שלה בצד השני. S2 נותן לי את הכיתוב של 45 מעלות. מינוס נותן לי את המינוס 45 מעלות. אוקיי? פה למעלה אני מקבל אם הכל נמצא ב-S3, אז כל האנרגיה נמצאת בכיתוב המעגלי, נכון? ואם כל האנרגיה נמצאת במינוס S3, מעגלי הפוך. ובעצם, על ידי וקטורי סטוקס, שזה הוקטורים האלה, אני יכול לתאר בדיוק את המערכת שלי על ידי שלושה מספרים ממשיים. במקום לעבוד עם מספרים מרוכבים, עם שני מספרים מרוכבים, שיש ביניהם איזשהו יחס פאזה, אני עובד עם שלושה מספרים ממשיים, והם מתארים לי את המערכת שלי. ואז, אם אני רוצה לדעת למה S out שווה, אז הוא שווה פשוט לאיזושהי מטריצה, אוקיי? שזה מולר מטריסס, שזה מתאר לי מה המטריצה הזאת עושה, כפול, איזושהי כפולה, וקטור S בכניסה. אבל עכשיו המטריצה הזאת היא מטריצה ממשית של 3 על 3. אני יכול גם להפוך את הכל דרך אגב לוקטורים של 4, אם אני מכניס את S0 לפה. ואז זה אומר שאני גם יכול לשנות, את S0. מה זה S0? S0 זה העוצמה.
אם יש לי מטריצות שמשנות את העוצמה, נגיד מוסיפות או בדיוק כמה הספירה גדולה או קטנה, אז זה מאפשר לי גם לשלוט בגודל הספירה וגם באיפה אני נמצא. אז זה היתרון של S0, ואני יכול גם לדבר על אור לא מקוטב, יכול להיות שחלק מהאור כן מקוטב וחלק מהאור לא מקוטב, וזה אומר שאני לא נמצא על פני הספירה, אלא אני נמצא בתוך הספירה. אבל, כן. אבל זה עוד לא הכוח הגדול של הספירה, וזאת לא הסיבה שהספירה הזאת כל כך חשובה. הסיבה שהספירה הזאת כל כך חשובה קורית כאשר אנחנו באים לבדוק מה עושה, מה קורה ל... אם אני משתמש באיזושהי מערכת, אני לוקח איזושהי מערכת עכשיו, אני חוזר למשוואה הדיפרנציאלית שתיארתי קודם, איפה אני אכתוב את זה? אכתוב את זה בעמוד חדש. אוקיי. אני כותב את המשוואה הדיפרנציאלית שתיארתי קודם, d, d, z, שווה פשוט ל... קראתי לזה תטא, אני חושב, אז אני אמשיך לקרוא לזה תטא. תטא 1, סיגמה 1, ועוד תטא 2, סיגמה 2, ועוד תטא 3, סיגמה 3. אתם יודעים מה אפילו? רק כדי שיהיה לכם כיף. אני אפילו אעשה את זה, לא משנה, לא חשוב לי. קרא זה תטא סיגמה X, סיגמה Y וסיגמה Z. כפול E. ואם אני מציב את זה, אז אני יכול לראות ש-D בעצם E, X, E, Y ל-DZ, שווה ל-I חלקי 2, תטא 1, סליחה, תטא 3, תטא 1 ועוד I, תטא 2, תטא 1 פחות I, תטא 2, מינוס תטא 3, EX, EY. ואני יכול לפתוח את זה, זה אומר ש-DEX ל-DZ שווה ל-I חלקי 2, תטא 3, EX, ועוד תטא 1 ועוד I, תטא 2, EY, ו-DEY ל-DZ שווה ל-I חלקי 2, תטא 1 פחות I, תטא 2, X, פחות תטא 3, EY. אבל אנחנו לא רוצים לקבל את השינוי ב-Eים, אנחנו רוצים לשנות, לקבל את השינוי ב-Sים. אוקיי, אז בואו נתחיל מלמשל DS1 ל-DZ. ש-DS1, S1 להזכירכם, זה E, X, E, X, קונג'וגייט, פחות E, Y, E, Y, קונג'וגייט. אז זה שווה ל-D, E, X, D, Z, ו-E, X, קונג'וגייט, ועוד E, X, D, E. יש לי פה טעות לדעתי. לא, אני פותר את DS, זה לא S1, זה DS, E1, E2, קונג'וגייט. איזה S זה? S3 זה. E1, E2, קונג'וגייט, לא, S2, לא משנה, S2, זה S2. ואז יש לי פה EX, EY, קונג'וגייט, EX, קיצר, אני הולך, אני לא צריך לכתוב את זה מחדש, יש לי פה את זה. אני לוקח את הדבר הזה ואני גוזר את זה, ואז אחרי שאני גוזר את זה, אני לוקח את שלושת אלה, אני גוזר אותם. אוקיי? אני גוזר כל אחד מהם, יש לי פה אותם בצורה יותר נוחה למשל, ואז אחרי שאני גוזר אותם, אני מציב את מה שמופיע פה בשבילי X ובשבילי Y. מה שאני מקבל מזה אחרי קצת משחק, אני מקבל את הדבר הבא. אני מקבל, אני יכול לשחק עם זה קצת לאיך S נראה, מקבלים את הדבר הבא. מקבלים ש-DS, DZ, שווה ל-0 מינוס תטא 3, תטא 2, מינוס תטא 1, 0, תטא 3, מינוס תטא 2, תטא 1,
כפול S. שזה בעצם שווה לוקטור תטא קרוס וקטור S. שכמו מה זה נראה? שוות בלוך. אוקיי, זה גם בלוך ספיר, כן, אבל אני מדבר על משהו ממכניקה. גוף מסתובב, ריג'יד בודי. טורק. אין אז לביתי. אנחנו מפעילים טורק, אנחנו מסובבים פה. קיבלנו סיבוב סביב ציר מסוים. כלומר, שינוי, בעצם הדבר החזק פה הוא אחרי כל הסיפור הזה, זה בעצם המשוואה החשובה. זאת המשוואה החשובה, אוקיי? כי היא אומרת את הדבר הבא. היא אומרת, יש לי איזושהי ספרת פוינקרה, אוקיי? ומה שאני עושה, כל מה שהמערכת עושה, היא בוחרת איזשהו ציר תטא, ומסובבת סביב הציר הזה. וברגע שאני מבין שזה מה שהיא עושה, אז אני יודע לפתור בעצם לכל פולריזציה. כי אני יודע בדיוק מה יקרה לפולריזציה הזאת, היא תבוא מפה לפה. למשל, תלוי כמה, אם זה סיבוב נגיד של 180 מעלות, אז היא תגיע מפה לפה, אוקיי? הפולריזציה הזאת תגיע מפה לפה. הפולריזציה הזאת לא יקרה לה כלום. בעצם, ברגע שעשינו את זה, אז שימו לב שיש שתי פולריזציות שלא קורה להם כלום. וזה תמיד נכון. לכל מערכת אופטית, בגלל הסיפור הזה של הכדור, של הספירה, תמיד יהיו שתי פולריזציות שהם יישארו בדיוק אותו הדבר. זה לא אומר שבמהלך הדרך הם לא משתנות, כי יכול להיות שהמערכת עושה דברים משוגעים, אבל בסופו של דבר, בגלל שכל מערכת אני יכול לתאר כאיזשהו סיבוב סביב איזשהו ציר, ובסוף זה רק סיבוב אחד סביב ציר אחד, אז תמיד יש שתי פולריזציות שלא קורה להם כלום. לתיאוריה הזאת קוראים הארי בול תיאורם. שמעתם פעם על הארי בול תיאורם? הארי בול תיאורם? הארי בול תיאורם אומר את הדבר הבא. כשיש לכם מערכת שאפשר לתאר אותה על ידי נקודות בספירה, בכדור, הארי בול. אז למה קוראים לזה הארי בול? כי כל נקודה אני יכול לתאר על ידי קו או על ידי שערה, מאיפה אני מתחיל ואיפה נגמר. אני בעצם מסרק את הכדור. אם תנסו לסרק כדור, קחו כדור ותנסו לסרק אותו, תמיד יישארו לכם שני שוונצים. אוקיי? אין דרך לסרק כדור שהוא יישאר חלק. זה נקרא הארי בול תיאורם. וזה אומר שמיפוי מספרה לספרה תמיד משאיר שתי נקודות שלא קורה להם כלום. בסדר? אנחנו משתמשים בנקודות האלה? הרבה פעמים כן. אנחנו יודעים שיש שתי נקודות שלא משנה, שאני יכול להיכנס אליהם בכיתוב מסוים ואני אשאר בכיתוב הזה. וביציאה אני אהיה באותו כיתוב. זה נקרא principles States of Polarization, PSP, קוראים להם הרבה פעמים. הנקודות האלה. הנקודה הזאת והנקודה בדיוק הנגדית. אוקיי? אז זה שהן יכולות להיות שונות, כן? זה לא אומר שהן לא משתנות במהלך המערכת, אבל זה אומר שאם נכנסת למערכת בפולריזציה הזאת, בסוף את יצאי בדיוק בפולריזציה הזאת, ותמיד יש אותם. תמיד את יכולה לדעת שיש שתי פולריזציות שלא יקרה להם כלום. למה זה חשוב? זה חשוב בלייזרים. כי בלייזרים אנחנו צריכים שאחרי שעשינו ראונד טריפ שלם, אנחנו חוזרים לעצמנו. ויכול להיות שהמערכת מסובבת את הכיתוב, נכון? בתוך הלייזר, יכול להיות שיש ביפרינג'נט כיתוב הזה, עושה כיתוב הזה, אני שם פולורייזר, או אני שם כל מיני דברים משוגעים, או הגיין משפיע בצורה שונה על שני הפולריזציות השונות. תמיד אני יכול לתאר הכל על ידי איזושהי מטריצה, זה מטריצת מולר, זה נקרא המטריצות האלה, שמכפילות את הכל. וכל מה שהן עושות בסוף זה רק סיבוב של מערכת הצירים. והסיבוב הזה של מערכת הצירים אומר תמיד שיש לי שתי נקודות שלא קורה להם כלום, והלייזר יבחר למזור בשתי הנקודות האלה, כי אלה הנקודות שבהן הראונד טריפ חוזר לעצמו. אז הלייזר תמיד יבחר את שתי הנקודות האלה. הלייזר לא בוחר את הנקודות החזקות יותר? אבל אלה יהיו הנקודות החזקות יותר, כי אלה יהיו הנקודות שחוזרות לעצמן. בסדר, אבל אם הוא לא חוזר לעצמו, הוא חוזר למשהו יותר גבוה ממה שהוא היה. נו, אבל אז זה ימשיך ללייזר, זה ימשיך למוד אחר שחוזר למשהו אחר, שאולי פחות חזק. צריך משהו שחוזר על עצמו. צריך משהו steady state, משהו שהוא self-consistent. ובואו נראה דוגמה שנייה אחת.
אוקיי, ועכשיו אני יכול לדבר, שנייה אחת לפני שאני מדבר על זה, אני יכול לדבר על מה עושה בעצם פולורייזר, לא פולורייזר, פולורייזר ברור מה הוא עושה, הוא מעביר אותי לפולריזציה, מה עושה וייב פלייט, מה עושה פלטת רבע אורך גל או חצי אורך גל, וחצי אורך גל מסובבת 180 מעלות, רבע אורך גל מסובבת ב-90 מעלות. עכשיו, אם אני לוקח את הרבע אורך גל, ואני מכוון אותה בדיוק לכיוון הזה, היא מסובבת רבע אורך גל, מסובבת ב-90 מעלות. אז מיד רואים שהיא לוקחת את ה-45 מעלות, ולאן היא מסובבת אותו? לא, היא מסובבת ב-90 מעלות. לא 180. על הספירה, אני מסובב מ-S2, לאן אני מסובב? זה הציר הסיבוב שלי. ציר הסיבוב שלי הוא X, ועכשיו אני לוקח את זה, ואני מסובב את זה ב-90 מעלות. לאן אני מגיע? יושב על אפס. על הספירה. לאן אני מסובב? מי יכול לענות לי? לאיזה כיוון אנחנו מסובבים אותו ב-90 מעלות? זה הציר שלי. הציר שלי הוא ציר X. ואני מסובבת ככה 90 מעלות? כן. אז אני מגיע לפה? את מגיעה. מפה, את עולה לפה. את עולה למעלה, 90 מעלות. סובבת את הכדור על ציר X. כן, אבל נשאר פה. מה שהיה פה, עלה למעלה. למה? זה הציר שלי. נכון, לכן הוא מסתובב ככה. ציר X, הוא מסתובב ככה. אז אם יש לי נקודה על הכדור פה, נו, אז היא תגיע לפה. נכון, אז היא מגיעה למעלה. היא לא תגיע לכאן. לא, זה התלת מימדיות שלי, שהיא קצת לוקה בחסר. אבל זה הנקודה שהיא על ציר Y. זה ציר X, זה ציר Y. זה לא נראה ככה, אבל פה יש 90 מעלות. אבל אני מסובבת ב-90 מעלות. מגיע למעלה. לשיעור הזה אני צריך לבוא עם איזשהו כדור בשביל להדגים את הדברים. רגע, זה מתחיל ככה. אתם מבינים או שאיבדתי את כולם? כן, אני לא תגיע למעלה. מי שעדיין חי, שיעשה ככה. ואתם מבינים את זה? או שאתם רק עושים ככה? אני אמשיך להסביר את זה בתקווה שזה עוד מעט יהיה יותר ברור. דווקא הסיבוב הבנתי, עד לשם היה... את הסיבוב הבנת? נראה לי. אוקיי. האמת שיש לי שאלה על המון... מה שחשוב זה בעיקר הסיבוב. אני יכול להסתכל על, נגיד, איך נראה מטריצות מולר, אז אפשר לדבר על איך נראה פולורייזר ב-X. למשל, פולורייזר ב-X, מטריצת מולר עובדת על הוקטורי סטוקס עם ה-4, עם S0, S1, S2, S3, אוקיי? אז שווה נגיד, זה למשל, זה למשל מטריצת מולר של פולורייזר ב-X. אוקיי? פולורייזר ב-Y, פולורייזר ב-X זה שניהם פלוסים, סליחה, זה פולורייזר ב-Y. פולורייזר ב-X זה זה. זה פולורייזר ב-X. פולורייזר ב-Y זה שניהם מינוסים. אני יכול לראות פולורייזר ב-45 מעלות, למשל, שזה יהיה ככה. שנייה, אז אני מחוק את זה. זה פולורייזר ב-45 מעלות. אבל מה שבאמת מעניין זה ה-quarter wave plate, או ה-half wave plate, או הדברים האלה. הם הדברים היותר מעניינים. למשל, עכשיו אתם מבינים איך על ידי quarter wave plate, quarter wave plate מסובב לי ב-45 מעלות. וכשאני שם אותו בזווית של, כשאני שם אותו סביב ה-0, סביב, על ציר X, אז הוא מסתובב סביב ציר X, הוא מסובב את ספרת פוינקרה ב-90 מעלות. וזה אומר שאם התחלתי מפולריזציה שהיא פלוס 45, אני מגיע
circular polarization. אם התחלתי ממינוס 45, אני מגיע לסירקולר השני. אוקיי? אבל שימו לב שאם אני מתחיל ממשהו שהוא לא 45 מעלות, כלומר, אם אני מתחיל מ-X למשל או מ-Y, לא קורה כלום, כי זה הסיבוב שלי, זה הציר הסיבוב שלי, תתי? תמיתי? אוקיי? אבל אם אני מתחיל, נגיד, מהנקודה הזאת, אז אני מגיע לאיזושהי נקודה שנמצאת פה. איזשהו סיבוב, משהו כללי כזה, אוקיי? אם אני לוקח את הפולו, את ה-wave plate הזה ומסובב אותו, אני בעצם שולט לאן מצביע ציר הסיבוב הזה. לאן ציר הסיבוב הזה מצביע? האם הוא מצביע לפה, או שהוא מצביע לפה? האם אני מסובב את ה... ואז זה יסתובב ככה, אוקיי? ואז זה יסתובב בכלל מפה, בכיוון הזה. אבל quarter wave plate מסובב לי 90 מעלות. half wave plate סיבוב ב-180 מעלות. ומה זה אומר? מה אומר half wave plate שזה סיבוב ב-180 מעלות? שהזוגות מתחלפים? בדיוק, שאם אני נמצא על האקוויטור, אם אני נמצא על האקוויטור, בגלל זה לא הבנתי איפה אני נמצא, כי האקוויטור שלי זה פה. נכון, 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 ציירתי לא נכון, סליחה. אוקיי, האקוויטור שלי זה האדום הזה, נכון? אוקיי, אם אני נמצא פה על האקוויטור, לאן אני אגיע? לפה, לצד השני של האקוויטור. ואם אני נמצא פה, לאן אני אגיע? כלומר, half wave plate, אם אני נמצא על האקוויטור, תמיד משאיר אותי על האקוויטור. אוקיי? אני לא יכול בעזרת half wave plate לצאת מהאקוויטור אם אני נמצא על האקוויטור, נכון? מה הוא יעשה לסיבוב למשהו שנמצא פה? באותו יחס, פשוט לגמרי. אני אעביר אותו לפה. אוקיי. אז half wave plate מסובב לי ב-180 מעלות, ואני קובע לאן הוא ציר הסיבוב על ידי הכיוון שלי. האם הוא מצביע לכיוון X, האם הוא מצביע לכיוון Y, האם הוא מצביע לכיוון 45 מעלות. זה אומר בעצם מהו ציר הסיבוב שלי. ובעזרת המחשבה הזאת, קל מאוד לראות, לדוגמה, אני אראה לכם את הכוח הגדול של ספירת פואנקרה, קל מאוד להבין למה אם אני לוקח quarter wave plate, ואז אני לוקח half wave plate, ואז אני לוקח עוד quarter wave plate, אני יכול להגיע מכל כיתוב לכל כיתוב, די בקלות. אני פשוט צריך לבחור לאיזה כיוון כל אחד מהם מצביע. לא משנה איפה אני נמצא על הספירה, בעזרת quarter wave plate, אני יכול, כמו פה, אני יכול לרדת למטה חזרה לאקוויטור. אוקיי? אני פשוט צריך אני פשוט צריך לכוון את ה-quarter wave plate בכיוון הנכון. כי הוא נותן לי רבע סיבוב. אז בעזרת רבע סיבוב של הכדור, לא משנה איזה נקודה אני נמצא, איפה אני נמצא על הכדור, אני תמיד יכול להגיע, בעזרת זה אני מגיע לקו המשווה. אוקיי? מסכימה איתי? אז כל נקודה על הספירה אני יכול למפה אותה לקו המשווה, למפות אותה לקו המשווה, בעזרת ה-quarter wave plate. אוקיי? ה-half wave plate מאפשר לי להגיע מכל נקודה על קו המשווה לכל נקודה. על קו המשווה. נכון? כי מה שאני עושה, אני מסובב ב-180 מעלות, אבל אני יכול לבחור באיזה ציר אני מסובב. אז לא משנה איזה נקודה אני רוצה להגיע לאיזה נקודה, אני רק צריך לבחור שהסיבוב, ציר הסיבוב עובר ביניהם. אז זה לא בדיוק לכל נקודה, לכל... לכל נקודה על קו המשווה. כל נקודה על קו המשווה, אני יכול להביא אותה לכל נקודה אחרת. אני מסתכל מלמעלה. על ידי סיבוב של 180? כן. על ידי סיבוב של 180 תגיע פשוט למקום הנגדי. נכון, אבל אני יכול לבחור מה ציר הסיבוב שלי. יש לי את הבחירה. שזה לא חייב להיות ציר סיבוב כאילו שהוא אחד מאלה, נכון? לא, זה כן. זה, נגיד, אני מסתכל מלמעלה על הספירה. זה קו המשווה. אוקיי. אם אני רוצה להגיע למשל מהנקודה הזאת לנקודה הזאת, אז אני אבחר ציר סיבוב הזה. אם אני רוצה להגיע מאותה נקודה, אבל הנקודה הזאת, ציר הסיבוב שלי יהיה זה. אוקיי? אז אני מסובב ככה, מסובב ככה. אוקיי? אז כן, זה לא חייב להיות ציר סיבוב או S1 או S2 או S3. לא, זה יכול להיות כל דבר באמצע, זה תלוי באיזה כיוון אני מכוון את ה-half wave plate.
אני יכול לכוון אותה ב-360 מעלות, אני בוחר איך אני מסובב את זה, אוקיי? אותו הדבר הקווטרווי פלייט. אז פה אני יכול להגיע מכל נקודה לכל נקודה על קו המשווה, ואז הקווטרווי פלייט הזה מעלה אותי חזרה לכל נקודה על הספירה. לא מספיק שניים מהם? בעיקרון, אם הייתה לי את האפשרות לשלוט גם בכמה אני עושה לכל אחד, מספיק אחד. כל מה שאני צריך על ידי, אם אני רק יכול לשלוט על ציר הסיבוב שלי ועל כמה אני מסובב, אז מספיק אלמנט אחד. נגיד, היה לי wave plate כללי, שאני יכול על ידי משחק לשלוט האם הוא מסובב 90 מעלות, האם הוא מסובב 30 מעלות, האם הוא מסובב 20 מעלות, כמה הוא מסובב על הספירה, אוקיי? ואני יכול לשלוט בכיוון שלו, אז מספיק לי אחד. העניין הוא שאם יש לי פולריזציה כללית, נגיד את רוצה להתחיל איפשהו על הספירה ולסיים איפשהו על הספירה, אז את צריכה את כל השלושה. אם את למשל מתחילה בהרבה מקרים, את מתחילה על האקוויטור, ואת רוצה להגיע איפשהו על הספירה. את מתחילה מפולורייזר, ואת רוצה להגיע למשל לאיזושהי נקודה אקראית. או להפך, לפעמים יש לך משהו שהוא יוצא אקראי, ואת רק רוצה להגיע לאקוויטור. ואז באמת, ואז מספיק שניים, לא צריך את הקווטרווי פלייט הראשון או את האחרון. אבל אם את רוצה להגיע מאיזושהי נקודה לאיזושהי נקודה, אז השימוש הכי נוח הוא קווטרווי פלייט, הפווי פלייט, קווטרווי פלייט. וברגע שאנחנו מבינים, וזה הכוח הגדול של ההסתכלות של הספרת פואנקרה, שהכל הוא עובד בסיבובים. וברגע שהכל עובד בסיבובים, אז קל לי לדמיין גם מה המערכת עושה. קל לי לדמיין מה קורה. וזה משמש הרבה. אז זה מה שזה עושה. כל מה שמערכת שלי עושה, אז עוד פעם, זה בסך הכל מפעילה סיבוב באיזשהו כיוון. והקווטר ווייב פלייט למשל, או ההאף ווייב פלייט, בואו נכתוב את המולר מטריס שלהם, אז המולר מטריס של הקווטר ווייב פלייט הוא 1-1 מינוס 1-1, כל השאר אפסים. זה ממש לא יצא לי טוב. וההאף ווייב פלייט זה 1-1 מינוס 1-1. זה ההאף ווייב פלייט וזה הקווטר ווייב פלייט. כל הסיפור של מטריצת פואנקרה, באיזה שעה התחלנו? שתיים. אוקיי, זה זמן. כל הסיפור של מטריצת פואנקרה הוא מאוד חשוב בשביל להבין איך לעבוד עם כיתובים שונים, ואיך לעבוד עם מערכות שונות שיש להם תכונות כיתוב, ובאמת הגדולה שלה זה שברגע שאתה מבין מה המערכת עושה, בניגוד למטריצות ג'ונס, שאולי היה יותר אינטואיטיבי מבחינה מתמטית לעבוד איתם, ויש לנו EX ו-EY, אז אני מכפיל בסך הכל במטריצה 2 על 2, שאני יודע מה היא עושה לשדה, פה, ברגע שהבנתם מה המטריצה שלכם עושה, ברגע שהבנתם סביב איזה ציר היא מסובבת וכמה היא מסובבת, זהו, אתם יודעים כל מה שאתם צריכים לדעת על המערכת הזאת, ואתם מיד יודעים מה המערכת תעשה לכל אחד לכל אינפוט שתכניסו. אני יודע בדיוק מה יקרה לאינפוט הזה, ואני יודע מה יקרה לאינפוט הזה, ואני יודע מה יקרה לאינפוט הזה, אני אפילו לא צריך לצייר את זה, אני אומר, אוקיי, היא מסתובבת ככה, זה מה שיקרה. וזה תמיד סיבוב. ואוסף של סיבובים, אם אני עושה סיבוב אחד, סיבוב שני, סיבוב שלישי, כל צירוף של סיבובים שווה לאיזשהו סיבוב כללי אחר, כן? זאת אומרת, אם אני לוקח כדור ואני מסובב אותו כאן, ואז אני מסובב אותו כאן, ואז אני מסובב אותו כאן, ואז אני מסובב אותו כאן, בסוף זה תמיד אקביוולנטי, הייתי יכול לעשות הכל על ידי סיבוב אחד, דרך איזשהו ציר מתרב. אוקיי? איך זה קשור שנייה למערכות שדיברנו עליהן לפני השיעור הזה? כלומר, אז דיברנו על כיתוב הזה שמסתובב, כן. יוצא נכנס. שהשתמשנו במטריצת ג'ונס כדי לתאר אותו, כן. כן, אז זה דרך אחרת לתיאור? כן. בעצם כאילו מה קורה לכיתוב מההתחלה עד הסוף? כן. זה פשוט צורה יותר אינטואיטיבית להבין את כל העניין הזה של כיתוב. וזה מאוד חשוב, כי
אם עכשיו, יש לי משהו פה בצ'אט, כמה זמן זה כבר מחכה? לא, זה מי מזמן, אוקיי. כי אם עכשיו אני בא ואני מסתכל על... לא עובד, עובד. אני מסתכל נגיד על... איך אני יכול לעשות שתראו את זה? אם אתם פה. כן, אבל אז אם אני אעשה את זה פה, אז זה ייעלם. אז תאפשר לעצמך לשתף מסך. הוא לא ייתן לי, לא ייתן לי. לא, אפשר לעשות את זה. בואי נראה אם הוא ייתן. הנה, אני מאפשר לי לשתף מסך, אבל הוא לא יסכים שאני אשתף מסך כשיש מסך אחר משותף. הנה. ואם אני אפסיק, אז זה ייעלם. ואני לא רוצה עדיין שזה ייעלם. אבל יש לכם שאלות לפני שאני מראה לכם דוגמה. כי אם אני אלחץ עכשיו על השיתוף, זה יעלים את זה פשוט. זה לא שומר לך? לא, זה לא שומר את זה. זה זוועה הדבר הזה. מהבחינה הזאת, עדיף שאני אעבוד עם ה-notes, ואז אני תמיד יכול לחזור. יכול לעשות את זה ככה. הנה, אוקיי, אבל הם לא רואים את זה. כן, מה השאלה? אתה יכול להסביר שוב את הקטע של הלוחית, של הרבע אורך גל, חצי אורך גל, לוחית רבע אורך גל, של איך אני מגיע מכל נקודה לכל נקודה? כי לא כל כך הבנתי שקשה לי לראות את זה. אוקיי, על ידי quarter wave plate זה סיבוב של 90 מעלות. סיבוב של 90 מעלות, אבל אתם בוחרים את כיוון, את זווית, כאילו, את הזווית של הציר, את ציר הסיבוב. הציר הסיבוב הוא איפשהו על האקוויטור, אבל אתם בוחרים איפה על האקוויטור, אם הוא מצביע לכיוון X, אם הוא מצביע לכיוון Y, אוקיי? אז בעצם, בעזרת סיבוב של 90 מעלות, אני יכול להביא כל נקודה על הספירה לקו המשווה. את זה אתה מבין? לא כל כך מצליח לדמיין את זה, אבל... אתה רואה שאת הנקודה הזאת, אני מצליח להביא לקו המשווה, בגלל שסובבתי בכיוון הזה ב-90 מעלות? כן. אתה כאילו נכון, עושה על ה... נכון, גם הנקודה הזאת הייתה הולכת לפה, והנקודה כן, הזאת... כן, כל נקודה על ההטלה של ה... של ה... כאילו... אני רק צריך שציר הסיבוב יעבור מתחת לנקודה שאותה אני רוצה להעביר, ולסובב ב-90 מעלות, והיא תגיע לקו המשווה. אוקיי, כן. נכון? אם אני לוקח את ציר הסיבוב ואני מעביר אותו מתחת לנקודה, אז היא תגיע לקו המשווה. סבבה? כן. עכשיו, בעזרת half-wave plate, אני יכול להביא כל נקודה על קו המשווה לכל נקודה אחרת על קו המשווה? אני יכול לעבור מאיזה נקודה שאני רוצה לאיזה נקודה? כן. ועכשיו, בעזרת quarter wave plate, אם הסכמת איתי שה-quarter wave plate הראשון יכול להביא כל נקודה על קו המשווה, על כל נקודה בספירה לקו המשווה, אז אתה חייב להסכים איתי שאני יכול להגיע מקו המשווה לכל נקודה על ידי עוד quarter wave. אבל הקטע הוא שכל... אוקיי, זה לא הביא את כולם מאותה נקודה. לא, כל אחד יעבור נקודה אחרת. אוקיי. אוקיי, סבבה. וככה, על ידי quarter wave plate, half wave plate, quarter wave plate, הדבר הזה מאפשר לי לשנות כיתוב מכל כיתוב לכל כיתוב. זה מה שרואים במעבדה, הכדור הזה, שזז... כן. זה בדיוק זה. זה הספרת פואנקרה שאנחנו רואים איפה אנחנו נמצאים על הספרה. אוקיי. אוקיי, אז אני רוצה להראות לכם עוד שאלה? כן. הציר חייב לעבור באמצע הספרה? הציר סיבוב? מה? הציר סיבוב חייב לעבור במרכז של הספרה? מה זאת אומרת? כן, הוא מתחיל מנקודת המרכז שלה. כן, ציר הסיבוב תמיד עובר במרכז, אני לא מסובב. כן, כי אז אתה כבר לא ספירה, אתה כבר לא ספירה שנמצאת סביב המרכז, אם אני מסובב סביב נקודה אחרת. אז אני פשוט... כבר לא O3. כל העניין של SU2, שיש הומומורפיזם ל-O3, זה בזכות העובדה הזאת של הסיבובים האלה.
אז קשה לי לראות, אם יש נקודה שהיא טיפה מעל קו המשווה, אז איך היא מגיעה ב-90 מעלות לקו המשווה? הנה, הנקודה הזאת נמצאת טיפה מעל קו המשווה? מסכים איתי? כן. אני לוקח וקטור סיבוב שנמצא ממש מתחתיה, וזה וקטור הסיבוב. אוקיי, הוא מסובב ב-90 מעלות, אז היא הולכת לפה. הבנתי. אוקיי, מלמין. אז, אוקיי, אז אם אלה השאלות, אז אני רוצה, אז קודם כל, כל העניין של ספרת פה, אני קורא שלמרות שאני חייב לציין שהתבלבלו לי הדפים, אז לימדתי את זה קצת הפוך מהרגיל, אבל לא נורא, אני שמח שבסוף הבנתם את זה. אני ממליץ לקרוא מאמר, שגם ממנו אני לוקח את השאלות בדרך כלל, כלומר, לפחות ההתחלה של המאמר הזה. מאמר הזה זה מאמר שבדיוק מסביר את זה, כי אין את הדבר הזה בספר, אז למאמר קוראים, איפה אני אכתוב את זה? אכתוב את זה פה. מה זה? זה ג'וסה. שבעים ואחד. סליחה, בלי סבריים. ג'וסה 71. שלוש, פייג' 327, משנת 1981. אוקיי, של קובו. עכשיו פשוט לשאול את הכותרת, אז נמצא את זה בגוגל? כן, אבל יותר קשה לי לכתוב את הכותרת. של קובו ונגעת. נגעת נסעת. אוקיי? משם אני לוקח את זה, ויש פה את הפיתוח המלא של כל הסיפור הזה. הם עובדים עם מוטציות קצת שונות, רואה? זה נראה זהה לחלוטין למש, לדפים שלי, אוקיי? אז זה מפה, וזה מסביר בדיוק איך לעבוד, ומה לעשות איתם, ולא צריך לקרוא את הכל, אבל בהחלט חלק כדאי. אני רוצה להראות לכם כמה זה טוב, ואז נצא לאיזה הפסקונת, או שלא נצא להפסקונת, נמשיך כבר ישר. נמשיך ישר. אז איך אני עושה את זה? אני עושה פה סטופ שיירינג, אז אני עושה פה שייר. אני רוצה פתאום סחר. כן, אני עושה ככה זירה. אז פה למשל, יש דוגמה של ניסוי שאנחנו עכשיו מריצים, ובניסוי הזה אנחנו מודדים את ה... יש לנו פולסים מאוד מאוד קצרים, שאי אפשר למדוד בשום צורה אחרת, ואנחנו מודדים אותם באמצעות מערכת של עדשות זמן. ולא רק זה שאנחנו מודדים אותם באמצעות עדשות זמן, אנחנו גם מודדים את הכיתוב שלהם. ואיך אנחנו מודדים את הכיתוב? יש לי שלוש עדשות זמן שנותנת לי את התוצאה, והתוצאה נראית פה, זה בעצם שלושת הקווים האלה, זה שלושת התוצאות של שלושת עדשות הזמן השונות. אחת נותנת לי בכיוון SX, אחת SY ואחת SZ. ואז בעזרת הפרש העוצמות בין SX, SY ו-SZ, אני יכול לדעת מה הכיתוב שלי. ואז ברגע שאני יכול לדעת מה הכיתוב, אז אני יכול לדעת איזה תנועה אני עושה על פני ספרת פוינקרה. זה S2, זה S3, אז זה הכיתובים השונים. וראינו למשל דוגמה של סוליטון שמאיץ, שהולך ומאיץ, וראינו איך התנועה על ספרת פוינקרה, עוד פעם הולכת ומשתנה, וראינו אוסילציות למשל, שהסוליטונים מבצעים תנועה גם בעוצמה וגם בזמן, הם זזים קדימה ואחורה בזמן, שזה גם כן תופעה שלא ראו אותה בסוליטונים בודדים, והפעם ראינו למשל שהתוצאות לא זזות בפולריזציה, שהפולריזציה נשארת קבועה באוסילציות כאלה, ראינו מצב ששני סוליטונים הופכים לסוליטון אחד, שני פולסים הופכים לפולס אחד, וכשמדדנו את שני הפולסים האלה, ראינו שהפולסים האלה, לכל אחד יש כיתוב אחר על פני ספרת פוינקרה, ואיך הם זזים, כל אחד מהם תוך כדי שהם מתנגשים, בעצם הכיתוב ביניהם, הם עושים תנועה על פני ספרת פוינקרה, אבל הם גם הולכים ומתקרבים, הולכים ומתקרבים, עד שהם מתאחדים לפולס אחד, שיש לו את אותה הכיתוב בעצם. אז אפשר לראות איך גם כן הדבר הזה מאוד עוזר.
יש עכשיו משהו אחר שראינו, שזה מדידה באמת מלפני 4 ימים, שראיתם, כשהיינו פה בלייזרים, שאבי נכנס וסיפר לנו על התוצאות, אז ניתחנו את התוצאות, וכרגע ראינו שיש לנו משהו שנראה ככה, אני אראה לכם איך זה נראה. סליחה. יש לנו בעצם... זה האוסילציות. מצאנו פולסים שהם לא יציבים, שהם מופיעים ונעלמים. וזה גם כן משהו מאוד חדש, שהם בעצם סוליטונים, זה משהו שבדרך כלל אמור להיות יציב, ופה קיבלנו פולסים שהם לא יציבים, שאחרי שהלייזר מוצא את הפתרון, זה הכל אנחנו מדברים על בתוך לייזר, מה קורה בתוך לייזר? אוקיי, אני אתן לכם קצת הקדמה קצת יותר, אנחנו מדברים, יש לנו פה לייזר, זה קוויטי של לייזר, יש לנו פה את הפאמפ של הלייזר, יש לנו פה את החומר שמייצר את האור, זה רינג קוויטי, זה הולך בסיבוב, יש לנו פה איסולייטור שאומר שרק הכיוון הזה מתאפשר, ואני מסתכל איך נוצרים פולסים בתוך הלייזר הזה. והסיבה שנוצרים פולסים בתוך הלייזר הזה, זה בגלל שיש לי פה polarization controller, יש לי פה quarter wave plate, half wave plate, quarter wave plate, אוקיי? ואני משנה את הכיוונים שלהם, ויש לי פה גם quarter wave plate, half wave plate, quarter wave plate, אז אני יכול להגיע מכל כיתוב לכל כיתוב פה, וזה נקרא polarization controller, ואני יכול להגיע מכל כיתוב לכל כיתוב פה, ויש לי פה polarizer, ומה שקורה זה שאם אני בוחר את הכיתובים נכון, הלייזר יבחר עוצמה כזאת, שהוא מצליח לעבור דרך הפולורייזר בזכות זה שהוא פולס, טוב, נגיע לזה בשיעור הבא, זה השיעור שהיינו אומרים לעבור ולא עברנו, אבל זה המוד לוקינג, נוצר מוד לוקינג, בזכות הדבר הזה יוצר לי מוד לוקינג, ואז אני לוקח את זה ואני מודד מה קורה, ואתם רואים שפתאום נוצר לי פולס, הנה, הפולס הזה מופיע, אפשר לראות פה את הספקטרום, שהספקטרום פתאום הופך להיות רחב, ספקטרום רחב אומר פולס צר, וזה גם המדידות פה שפתאום מופיעות לשלושת ה... זה המצב של המוד לוקינג, פה נוצר המוד לוקינג, פה נוצר הפולס. ומה שאנחנו ראינו, זה את העובדה הזאת. תראו, מה יש לי פה? יש לי פה פולס, שאפשר לראות פה, שהוא מופיע, והוא נעלם. מה קורה? זה מופיע. שהוא מופיע ונעלם, ופה הוא נעלם. ואז זהו, כי יש רעש, ואפשר לראות גם בספקטרום. הספקטרום פה מופיע ספקטרום רחב, ופתאום הוא נעלם, וזה מאוד מוזר, כי יש לי פה פולס שהלייזר הצליח למצוא. הלייזר מצא מה אידיאלי בשבילו, הוא מצא פולס יציב, הפולס הזה מתקיים כמה, אנחנו מודדים פה הכל בראונד טריפס, אז אני מדבר פה על 1, 2, 3, 4, אנחנו מדברים על 40,000 ראונד טריפס. 40,000 פעם הלייזר עושה פולס מסביב, מסתובב בלייזר, יציב, באופן יציב, ופתאום מחליט לעזוב. עכשיו, לא רק זה שאנחנו רואים את זה, ואנחנו מסתכלים ואנחנו רואים שהעוצמה יחסית זהה, הספקטרום, אולי יש שינויים קלים בעוצמה, אבל אני לא יכול להגיד שהספקטרום נראה שונה. אוקיי, הוא מבצע איזושהי תנועה מעגלית, אבל זה רק בגלל התנועה המעגלית הזאת, אבל זה לא סיבה, זה לא שפתאום הספקטרום הופך להיות רחב, או הספקטרום הופך להיות צר, כלומר, out of the blue, פתאום הוא נעלם. הסוד תמון בכיתוב. כי אם אני מסתכל על הכיתוב, אז... שנייה, אני אעיף את הדבר הזה שלא יפריע לי. אם אני מסתכל מה קרה לכיתוב, זאת הספרת פוינקרה, למשל. אני אעיף את הצבעים כדי שנוכל לראות מה קורה. זאת ספירת פוינקרה, אז הכיתוב מבצע את התנועה הזאת על הספירה. וזאת המדידה הראשונה שלנו שלא ראו קודם. לא. אפשר לראות שהוא עושה חתיכת סיבוב על הספירה. הוא מתחיל מהנקודה הזאת, נוצר פולס בנקודה הזאת, ואז הפולס הזה מתחיל לטייל על הספירה, למרות שהעוצמה נשארת זהה, הספקטרום נשאר זהה,
הוא משנה את הכיתוב שלו, משנה את הכיתוב שלו, משנה את הכיתוב שלו, עד שהוא מגיע כמעט לפולריזציה ההופכית למקום שהוא התחיל. אמרנו שבשתי הנקודות של הספרת פוינט קארה זה הכיתובים ההופכים, וכשהוא מגיע לשם, אז הוא באמת הופך להיות לא יציב, אפשר לראות את זה על ידי איך הוא מתחיל לאבד את זה, והוא נעלם. בגלל שהוא חוזר לאותו מקום? לא, הוא לא חוזר לאותו מקום, הגיע למקום ההפוך. לא, למקביל. כן, כן. הוא מתחיל מפולריזציה כנראה. יש כמה מאמרים שקראנו על זה שהכיתוב הוא יציב בפולריזציה אחת, יש בעצם ציר מהיר וציר איטי. יש ציר שהאור, יש את שני ה-PSP'ים, שני הפולריזציות שהם, אתה מתחיל וגומר אותו הדבר, אבל יש שניים כאלה. אחת מהן היא מאונכת לשנייה, אוקיי? כי הם שני כיוונים שונים. וזה אומר שאם אחת מקבלת איזשהו דיספרסיה, השנייה מקבלת הדיספרסיה ההפוכה בעצם, או polarization mode dispersion, זה אומר בעצם שפולריזציה אחת מרגישה אינדקס שבירה שונה מהפולריזציה השנייה. אוקיי? שזה בדיוק מה שיצר לנו את ה-wave plates השונים. שפולריזציה אחת מרגישה מקדם שבירה שונה מהפולריזציה השנייה, ואז יש פולריזציה אחת שעוברת מעט אינדקס שבירה, ויש פולריזציה אחת שעוברת הרבה אינדקס שבירה. ויש מאמר שמראה שרק אחד מה-PSP'ים האלה יציב, והשני לא יציב. אז הראשון היה יציב, המוצא היה יציב. כנראה היה יציב, ועדיין הוא החליט לטייל לפה ולהיעלם פה. והשאלה היא למה. למה? בדרך כלל הוא נשאר פה. זה לא אומר עליו שהוא לא יציב אם הוא החליט לטייל על הספירה? בסופו של דבר הוא לא יציב, זה נכון, אבל הוא עדיין נראה שהוא שרד עשרות אלפי ראונד טריפס, שזה הרבה יותר ממה שאפשר להגיד על מה שפה לא נוצר בכלל. אוקיי, אז הוא נוצר פה, ואז הוא מטייל כמה אלפי ראונד טריפס עד שהוא מגיע לפה, עשרות אלפי ראונד טריפס עד שהוא מגיע לפה, ואז הוא נעלם. עשרות אלפי ראונד טריפס, שהמהוד שלנו הוא בגודל של 10 מטר, אז אנחנו מדברים שהוא עבר 100 קילומטר של סיב. זה אומר, היית שולחת אותו מפה, היא מגיעה לחיפה ולירושלים בלי בעיה. אפשר לקרוא לו פולס יציב, אוקיי? אז בחיפה הוא היה מתעדה? כן. חיפה הוא היה מתעדה. האמת היא שלא, חיפה זה נראה לי רק איזה 30 קילומטר מפה. תאולה. אז זה למשל דוגמה למה הספרת פוינקרה היא כל כך חשובה, כשבאים לנתח מערכות ולהבין מה קורה, אז כל מערכת שאתם תעבדו איתה, באופטיקה, תמיד יש את תכונת הכיתוב, ותכונת הכיתוב כן מהווה מאפיין חשוב של האור. אנחנו לא יכולים להתעלם ממנו. וספרת פוינקרה נותנת לכם כלי מאוד חזק בשביל לנתח את הסיפור הזה. אוקיי. עכשיו, זה הנושא של כיתוב. זה הנושא של הולוגרמות, ובעצם כל האפשרויות, בעצם דיברנו, למה הכל התחיל? הכל התחיל כי אמרנו, אוקיי, יש לי פה איזשהו X ו-Y, או סליחה, Xi ו-Eta, ואני רוצה להגיע ל-X ו-Y, ואמרנו שפה יש לי איזשהו טרנספרנסי. זוכרים? כל הזמן אמרנו, יש לי פה איזושהי שקופית, שיש לה כפונקציה של X ו-Y, יש לה עוצמות ופאזות, ואז אמרנו איך אני יוצר את הטרנספרנסי הזה, ואז דיברנו על אקוסטו-אופטיקל מודולטור, שעושה לי שינויים באינדקס לשבירה בעזרת גלי קול, דיברנו על LCD, שמייצר לי כל פיקסל פה בעזרת הפולריזציה, ואז גם דיברנו על ספרת פוינקרה, דיברנו על הולוגרמות, שאני יכול לשמור גם את הפאזה וגם את וגם את העוצמה בהם, כל הדברים האלה דיברנו עליהם, אבל עכשיו אנחנו יכולים לדבר על מה עם המערכת. אוקיי, אז הבנו איך אני עושה את הטרנספרנסי, אבל איזה מערכות, מה עם האפשרויות שעומדות בפניי, שאני יכול לעשות עם מערכת אופטית? ובעצם,
אפשר לעשות עם מערכות אופטיות אין ספור דברים. פעם חשבו שמערכות אופטיות יחליפו מחשבים, כי תחשבו, אם אני יכול לעשות למשל מכפלת מטריצות במערכת אופטית, אז אני פשוט מדליק את האור ומיד מקבל את התשובה. אוקיי? האור עובר, נגיד עובר דרך כל העדשות שמייצרות לי את המכפלת מטריצות הזאת, ואז אני מקבל את התשובה ביציאה, וזה מיידי, זה כמעט מיידי. זה לא באמת מיידי, כי לאור, נגיד זה 30 סנטימטר, אז לוקח לו ננו שנייה אחד לעבור, אם לוקח לו ננו שנייה אחד לעבור, אז מחשבים היום כבר מסוגלים להכפיל מטריצות יותר מהר. אז זה למה הדבר הזה לא עובד, אבל בעיקרון הדבר הזה מאפשר לי, נגיד, הכפלת מטריצות, או טרנספורם פוריה, איך אני עושה טרנספורם פוריה? על ידי עדשה. ויש כל מיני אפשרויות שאני יכול לעשות, וזה נקרא עיבוד אופטי. מערכות שלוקחות מידע שאני מקדד אותו במרחב, ואז אני מבצע מניפולציות עם העדשות כדי לקבל ביציאה. ואני יכול לעשות כל מיני פילטרים, אני יכול לשים פילטרים במישור פוריה, אם אני למשל עושה 4F system, זה אומר שיש לי פה איזשהו, נגיד, טרנספרנסי בכניסה, וזה F, וזה F, וזה F, וזה F, אז, וזה היציאה שלי, אז פה, זה בעצם הטרנספורם פוריה של מה שנכנס. אז אם אני שם פה איזשהו פילטר, אני שם פה פילטר על הטרנספורם פוריה. כלומר, אני יכול לשלוט האם אני מקבל רק את התדירויות הגבוהות של מה שנכנס, את התדירויות הנמוכות. אני יכול בעזרת זה, עשו character recognition, הצליחו להראות איך אתה מזהה אותיות למשל, אתה שם דף עם הרבה אותיות, ואתה שם פה את הפילטר של הטרנספורם פוריה, אז זה עושה קונבולוציה. יש כל מיני אפשרויות שהעיבוד אופטי עושה. ומערכות עיבוד אופטיות הן מאוד מעניינות, ואתם תדברו על כל זה, או לפחות על חלק מהדברים, אתם תדברו בתרגול ולא בהרצאה. פעם הייתי נותן לזה איזה שעה בערך, הייתי מדבר על כל מיני סוגים של עיבוד אופטי, וזה נחמד, וגם יהיה לכם את זה במבחן, אז כדאי שתקראו את הספר, אבל זה באמת לא משהו מורכב מדי להסביר אותו, ואתם באמת יכולים לקרוא אותו, וחבל על הזמן שלי ושלכם, כי המטרה שלי זה שבשיעור הבא, אנחנו כבר נתחיל לדבר על אופטיקה טרנספורמטיבית. אוקיי? וזה יוצא שהשיעור הבא הוא בתאריך. יש לנו עוד השלישי לחודש, זה השיעור הבא, נכון? תקנו אותי אם אני טועה, אבל יש לנו ארבעה שיעורים, או שיש משהו באמצע? שלישי, עשירי, 17 ו-24? אתה מסתיים בסמסטר? 30. ונשמע שזה נכון? לא, אבל השאלה אם יש איזה יום סטודנט, משהו מוזר באמצע. כן, ביקשו את הכל בגלל ש... קיבלנו איזה מייל שכל אירועי הסטודנט מתבטלים ולומדים בשעות האלה. אבל אם יש איזה... כן, עד 10 שנה היינו משהו רק שבועות. אחרי שבועות אין יותר חופשי עם זה. שלישי אין. הייתי אמור להופיע ברביעי בפסטיבל ישראל עם הכינורות. היינו אמורים להופיע בפסטיבל ישראל. דוחים את זה? או מבטלים? לא יודע מה קורה. לדעתי מבטלים. פסטיבל ישראל בוטל. גם האימון מילואים שלי בוטל. אז גם אין מילואים. היה אמור להיות לי בעשירים מילואים. גם זה כבר לא יקרה. 17, 24, כן? אוקיי, מעולה. אז זה אומר את הדבר הבא. יש לנו עכשיו 4 הרצאות בשביל לדבר על אופטיקה טרנספורמטיבית.
אוקיי, ואנחנו נתחיל לדבר על זה בשיעור הבא. אופטיקה טרנספורמטיבית, Transformational Optics, זה נושא שהוא מאוד חדש. לא רואה את עצמי, אז אני לא יודע אם אתם רואים רק את ה... מה אתם רואים? אז זה נושא שהומצא בשנים האחרונות. למען האמת, בשנים הראשונות שהייתי פה בבר אילן ולימדתי את זה, הייתי הקורס הראשון בעולם שלימד את זה בכלל, אופטיקה טרנספורמטיבית. אנשים התעסקו בזה לפני? המציאו את זה רק בשנים האחרונות. זה משהו שהומצא. מה זה אופטיקה טרנספורמטיבית בעצם? עד היום בנינו מערכות אופטיות בזכות מה שהטבע נתן לנו. היה לנו חומרים שונים, אז השתמשנו בחומרים האלה. לכל אחד יש אינדקס סבירה שונה, לזכוכית, אינדקס סבירה כזה, ליהלום, אינדקס סבירה אחר. את רוצה לבנות מערכת אופטית, את צריכה להשתמש בחומרים שיש, ואת מהנדסת בעזרתם. הגענו למצב היום שאנחנו יכולים להנדס את החומר כרצוננו. היום יש לנו אופציה לשלוט באינדקס סבירה. אנחנו יכולים לשנות את האינדקס סבירה בצורה רציפה, בצורה בדידה, אנחנו יכולים לעשות אינדקס שבירה שלילי, אינדקס שבירה קטן מאחד, יש לנו את האופציה לשנות את הערכים של אינדקס השבירה, לא רק לערכים שהם בין הערכים בטבע, אלא לערכים שהטבע בכלל לא מכיר. כל הסיפור הזה פותח בפנינו את האופציה לבנות התקנים מאוד שעולים על כל דמיון. בעצם המגבלה היחידה באופטיקה היום זה הדמיון שלכם. זה תלוי מה אתם יכולים לדמיין. אם תדמיינו את זה, תעשו את זה. אוקיי? זה תלוי רק בכם. זה לא תלוי בטכנולוגיה. הטכנולוגיה מסוגלת לעשות הכל. ואנחנו רק באמת בצעדי, צעדים ראשונים בנושא הזה. להגיד לכם שתשתמשו באופטיקה טרנספורמטיבית, רוב הסיכויים שלא. אבל הכלים שתקבלו באופטיקה טרנספורמטיבית, תאפשר לכם בעצם, שזה היתרון הגדול שלה, זה בעצם אופטיקה במערכת צירים עקומה. זה איך עושים אופטיקה במערכת צירים עקומה? זה בעצם מסתכלים על שינוי אינדקס השבירה, כאילו אני מעקם את מערכת הצירים, והאור זז ישר בתוך מערכת הצירים, רק מערכת הצירים היא עקומה. אז ברגע שאתם יודעים לעבוד עם מערכת צירים עקומה, אז אתם יכולים בעצם לעבוד עם כל... מערכת שתרצו לעבוד, אם בעתיד תעבדו עם איזושהי מערכת, נגיד, ספירלית, או אתם לוקחים ואתם מכניסים את האור לתוך סיליקון, וזה עושה שם כל מיני מצבים, ואתם משנים את אינדקס השבירה בתוך הסיליקון, אז אתם צריכים מערכת צירים עקומה, אז זה כן נותן כלים שהם מאוד חזקים. כל מי שמתעניין בפיזיקה, אז כל הפיתוחים שאני אעשה פה קשורים גם לתורת היחסות הכללית. כי תורת היחסות הכללית זה בעצם עיצוב של המרחב, וזה ייקום של המרחב. אז אני בעצם ילמד אתכם את כל הבסיס לתורת היחסות הכללית פה גם כן. אז זה גם נחמד, מי שאחר כך רוצה להמשיך לכיוון הזה. זה פחות או יותר יהיו השיעורים הבאים שאני אעשה. אז אני מדלג על העיבוד האופטי בהנחה שבאמת לא, זה לא נמצא בספר, אנחנו כבר מזמן לא בספר. We are not in Kansas anymore. זה השיעורים שאמרת שהם שיעורים נוספים? כן, אבל זה היה שיעורים נוספים, אם הייתי באמת צריך לעשות שיעור אחר. עכשיו כנראה שאני... נראה. אוקיי. זה לא נורא. אוקיי, עוד משהו, זה נמצא יש מאמרים שאני אתן לכם לקרוא איזה מאמר עושה את זה. זה מאמר שממנו לקחתי את הכל. זה מאמר שמסביר הכל באמת בצורה פשוטה וטובה, ואתם יכולים לעבוד ממנו. אז אין לי אותו פה עכשיו, אבל שבוע הבא יהיה לי אותו, מבטיח. זה קצת דומה, האופטיקה הטרנספורמטיבית, זה קצת דומה לכל מה שלימדתי אתכם באופטיקה עד עכשיו. אתם זוכרים את השלושה, ארבעה שיעורים הראשונים, שניתחנו שם את המשוואות האלה עם פונקציית גרין ועם כל הדברים שצריך, ובסוף הגענו להתקדמות פרנל, ומאז אנחנו משתמשים בהתקדמות פרנל.
אתם לא מתחילים לחזור לי אחורה וכל פעם לפתח עם פונקציות גרין איך הדברים נראים, נכון? יש לכם עכשיו ביד כלי, התקדמות פרנל, יש לכם ביד כלי את העניין הזה של התדירויות המרחביות, ואתם משתמשים בו. יש לכם עכשיו כלי, את הספרת פואנקרה. חשוב עכשיו איך עשיתי את ההומומורפיזם מ-SU2 ל-O3? בשביל להשתמש בספרת פואנקרה? זה לא חשוב. אתם מבינים מה זה ספרת פואנקרה. אתם מבינים איך היא נראית. איך נראים הפולריזציות השונות על הספרה. איפה נמצא הפולריזציה הסירקולרית, איפה נמצא הפולריזציות הלינאריות. מה עושה מערכת הספרת פואנקרה, איך אני משתמש בה. נכון, יכול להיות שתצטרכו כן ללכת מתישהו כשתעבדו עם זה, או כשתפתחו דברים, או כשתנסו, אז יכול להיות שתלכו קצת אחורה כדי לראות, כי אתם תרצו לעבור עם ג'ונס מטריקס, או לעבור ביניהם, אז תצטרכו לראות את הדברים האלה, אבל את כל הפיתוח הריגורוזי, שהאמת היא קצת דילגתי עליו פה בכל מקרה, במקרה של ספרת פואנקרה, הוא פחות קריטי. אז זה קצת דומה לטרנספורמיישנל אופטיקס. כי גם בטרנספורמיישנל אופטיקס, אני מלמד אתכם את הבסיס למה זאת מערכת צירים עקומה. איך עובדים עם מערכת צירים עקומה? מה זה נגזרת במערכת צירים עקומה? מה זה דיברגנס? מה זה גרדיאנס? מה זה קרל? כל הדברים האלה במערכת צירים עקומה. ואז איך נראות משוואות מקסוול במערכת צירים עקומה? והכל רק כדי להגיע בסוף למשוואה שנותנת לכם כלי ביד בשביל לעבוד במערכות צירים עקומות. אוקיי? אז על פניו, אם הייתי אומר, עוד פעם, מה הדברים המרכזיים? יש שני דברים מרכזיים שאני רוצה שתצאו מהם מהקורס הזה, אוקיי? וזה קודם כל התקדמות פרנל, והעובדה שתדירויות מרחביות שונות הן אקוויוולנטיות ל... תודה רבה. לפליין וייב. אלה שני הדברים המרכזיים, אבל יש עוד דברים בקורס. אקוסטו-אופטיקל מודולייטור, מה הוא עושה, איך הוא עובד, הולוגרמות, בגדול, איך הן עובדות, ספרת פואנקרה, איך עובדים איתה, מה עושים איתה, איך משתמשים בה, איך משתמשים בקווטר וייב פלייטס, האף וייב פלייטס, כל הדברים האלה הם חשובים מאוד. מה עוד? סריגי ברג שנגענו בהם. שהדשה עושה טרנספורם פרויה, ואיך משתמשים בזה בטרנספורם פרויה. פילטרים, האמת, זה אתם תלמדו בתרגול. אבל אלה פחות או יותר הדברים שאתם צריכים לזכור גם אחרי, כי כך או אחרת אתם תעבדו עם הדברים האלה. זה... אתם מהנדסי אלקטרו-אופטיקה, אוקיי? גם אם מישהו מכם עושה בנוסף ננו או ביו, אז זה לא משנה, אתם משתמשים במיקרוסקופים, אתם משתמשים או תקשורת, אתם משתמשים בסיבים אופטיים. איך שלא תראו את זה, אתם היום עובדים עם אור, גם להעברת מידע, אבל גם למניפולציית המידע. ועושים את זה כל מקום. אלא אם אתם תמצאו את עצמכם מהנדסי תוכנה בפייסבוק, ואז בסדר. אז אני מרשה לכם לשכוח את הקורס הזה. אבל חוץ מזה, אתם צריכים לזכור את זה. דרך אגב, סתם מעניין אותי לדעת, מה המסלולים הנוספים שאתם רשומים אליהם? אוקיי, יש לנו אותות. עוד אותות, ביו, אותות. גם אני אותות. גם את אותות? מה האינסנטיב ללקחת את אותות? זה מעניין. אוקיי, בסדר. Fair enough. חשוב. זה הולך טוב ביחד, לא? לא יודע, אני לא יודע מה זה אותות. אבל זאת לא התשובה שציפיתי לקבל. התשובה שאתם צריכים לתת לי זה כיף. כי זה כיף, אוקיי? זה מה שצריך לתת. מה האינסנטיב לקחת ביו? קל? מה, ביו זה קל?
אוקיי, אוקיי. תראו, גם קל זה לא סיבה. ביו זה תחום מאוד מעניין, למי שזה מעניין אותו. אני לא ראיתי אף אחד שכתב ננו. זה מה שהופתעתי, הייתי חשבתי שהרבה יעשו ננו ואופטיקה. ננו זה מאוד כבד, וגם אופטיקה זה מאוד כבד. אומר לי, זה קשה לעשות את שניהם. כן, ננו נחשב כבד? אופטיקה נחשב כבד? למה אופטיקה נחשב כבד? כי זה הרבה פיזיקה. גם ננו זה הרבה פיזיקה, לכן הרבה אנשים לוקחים אחד מפיזיקה, אחד יותר פיזיקה ואחד יותר מתמטיקה. ננו זה נראה לי תלוי איזה תחום בננו, כאילו יש תחומים שלא כזה קשורים לפיזיקה. נכון, עכשיו חילקו את הננו לכמה תחומים, נכון? זאת אומרת חילקו את הננו. הננו עכשיו מתפצל, יהיה חומרים, יהיה כאילו שלושה מסלולים שונים בננו. אז לכם זה לא משנה, לשנים הבאות זה משנה. פותחים הנדסת חומרים ועוד כל מיני דברים כאלה, ויש ננו, כי זה באמת לא הגיוני שיש ננו, יש נגיד מעבדה כמו של דורון, שזה מאוד דומה נגיד לאופטו, או יש מעבדה שהיא של אלכס, שזה משהו אחר לגמרי, ושניהם בננו, זה לא הגיוני. מהבחינה הזאת, אז באמת מפצלים אותם עכשיו, יש מסלולים שהם יהיו נפרדים. אני בהתחלה רציתי לקחת ננו, אבל התחרטתי אחרי שלקחתי כמה קורסים בזה. זה היתרון הגדול של זה שאתם לומדים הנדסה, רק שתדעו. היתרון הגדול של ההנדסה זה שאתם לא צריכים לבחור עד שאתם יודעים מה אתם רוצים. כי אנשים אחרים שהם לא לוקחים הנדסה, הם צריכים לבחור, כשאני הייתי סטודנט, לא היה הנדסה, הייתי צריך לבחור האם אני הולך על פיזיקה, או אני הולך על מחשבים, או על כימיה, או על כל דבר אחר. לא ידעתי מה זה פיזיקה, לא ידעתי מה זה מחשבים, לא ידעתי שום דבר. ואז אתה מתחיל, ורק אחרי שנה, שנה וחצי, אתה מגלה אם אתה באמת אוהב את זה או לא. וחלק מהדברים אתה לא יודע אם אתה אוהב את זה, כי אין לך משהו אחר. נגיד אתה מתחיל מחשבים ואתה לא אוהב מחשבים, אתה חושב לא, אני לא אוהב, כי מחשבים זה היה על הפנים. ממש סבלתי שם, זה היה זוועה של תואר. עשיתי תואר גם בפיזיקה וגם במחשבים, וראיתי שמחשבים אני לא נהנה, ופיזיקה אני נהנה. אז ידעתי לעבור, אבל אנשים אחרים, נגיד הייתי עושה רק מחשבים, לא הייתי מבין למה אני לא נהנה. אז הייתי עוזב את האקדמיה, רק כי לא הייתי מבין שהבעיה היא לא באקדמיה, אלא הבעיה היא בתחום שבחרתי. אז לכם יש את היתרון שבאמת אתם עושים את השנה, שנה וחצי הראשונות, אתם עושים הכל, אתם נוגעים בכל הדברים, ואתם רואים מה מתאים לכם, ואז כשאתם צריכים לבחור, אתם כבר אחרי לפחות שנה וחצי של קורסים, אם לא יותר, הסיכוי שתבחרו נכון הוא הרבה יותר גבוה. לא לדבר על זה שאתם תמיד יכולים לעבור, גם מהנדסת מחשבים, מהנדסת חשמל, אין שום בעיה להחליף. אז זה יפה מאוד, זה באמת יתרון אדיר של, של הנדסה על פני שאר הדיסציפלינות. אוקיי, עוד שאלות?